ערב טוב לכולם, קהל נכבד ויקר. התגעגעתי לכם משבוע שעבר שלא הייתי כאן. זה דלוק זה? כן, זה דלוק. מקליט או לא? כן, נו מה. ברוך השם. לצערנו הרב, אנחנו בעת מלחמה. אנחנו בזמן מלחמה, והמלחמה התעצמה היום, לפני ההרצאה הראשונה שלי הערב, ההרצאה הקודמת, קיבלתי טקסט שהחיילים נכנסו לעזה. ככה קיבלתי טקסט. כן, נכון. קיבלו? נכון, נכנסו. יכול להיות שנכנסים ויוצאים, או שרק נכנסים חלק ויוצאים. אי אפשר לדעת. לא, בכל מקרה, אתם יודעים שהמצב הוא... זה עוד שבוע, זה עוד חודש, זה עוד שלושה חודשים. זהו, אנחנו מתקרבים כבר לזמן. אם יש לכם תוכניות למשוך עוד 50-60 שנה, תחשבו טוב. צריך עכשיו להתרכז בתורה וביראת שמיים. מי יישאר בימי גוג ומגוג שכל העולם יבער? מי שיש בידו תורה וגמילות חסדים. שואלים אתכם, מה יציל אותך מיום הדין הנורא? תורה וגמילות חסדים. תורה לא מספיק לבוא פעם, פעמיים בשבוע ללמוד שעה, שעה וחצי וללכת. מה זה, זה שזה אוניברסיטה? פעמיים בשבוע? כמו שהיינו בבית ספר, שיעור טבע. פעמיים בשבוע, שעה ושעה, באת מהקוף. מה, זה תורה, זה צריך לחיות את זה, כל רגע ורגע, כל הזמן, דיסקים, קלטות, בדרך, ברכבת, בשיעור, כל מקום, תורה, כל הזמן להיות קשור לקדוש ברוך הוא. זה הניסיון של החיים, תדעו לכם. שואל אותך בן אדם, מה זה נחשב הצלחה בחיים? שאדם מצליח כמה שיותר דקות ביום להיות דבוק בהשם. זה בהתחלה מתחיל 10 דקות ביום, 15 דקות, 20, 50 דקות, אחרי שנה זה נהיה שעתיים ביום, לאט לאט עם השנים, אדם יכול להגיע למצב שכמעט כל דקה בחיים שלו הוא דבוק בקדוש ברוך הוא, בין בו בישיבה, בין בו ברכבת, בין בו בתנועה, בין בו בבית משפט, בין בו בצבא, בין בו בעבודה, לא משנה איפה, כל הזמן הראש שלו בקדוש ברוך הוא, וכל הזמן, איך אומרים, למייחלים לחסדו, הקדוש ברוך הוא מחכה לאלה שמייחלים לחסדו. אז הערבים לא הולכים לעזוב אותנו בשקט. הקדוש ברוך הוא שלח לנו אותם. זה המתנה שלנו על העבירות שאנחנו עושים. זה מה שנקרא העבירות הקדישו את השאה. אתם יודעים מה זה הקדישו? שאה זה כמות של שיבולים ככה, רמה, ואז אתה שם קצת יותר מדי, ואז זה נופל הכל. הקדישו את השאה. כן? ואז מה יוצא לנו מזה? כל כמה שנים, או כל כמה עשרות שנים, שהעבירות מגיעות, איך אומרים, שוואתנו תעלה לשמי מרומים, אז גם העבירות עולות לשמי מרומים. שמגיע למצב שזה כבר בלתי נסבל, ואז הקדוש ברוך הוא מנחית מכה. בתקווה שנתעורר, וכמובן אנחנו מתעוררים לחודש חודשיים, והכל חוזר לקדמו, הלוואי חודש חודשיים, לפעמים זה גם לא יומיים. כן? ואז הכל חוזר לקדמותו, עולם כמנהגו נוהג, וככה כבר 2000 שנה, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, כבשה אחת בין 70 זאבים, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, אבל לא ללא פגע, קבלים פגע, כמו שהיה עשיו, השר של עשיו נלחם ביעקב, עוד מעט זה מגיע בתורה, אנחנו אתמול היינו בשלשום בפרשת תולדות, עוד מעט מגיע המלחמה ועם המלאך, וכל הסיפור הזה של יעקב ועשיו, אז כתוב שהוא נאבק בו יעקב כל הלילה, ובסוף הוא נגע ליעקב בגיד הנשה ועשה אותו צולע, פגע בו ביעקב, אבל יעקב יכל לו. יעקב ניצח את המערכה. אבל אתם יודעים, במלחמה אין מנצחים שלא נפגעים. תמיד יש אבדות. מה קרה ליעקב? הוא נהיה צולע. אבל בסוף מה כתוב בפסוק? בסוף זרחה לו השמש. שזה הסוד של כל העולם הזה, יעקב ועשיו. תכף נדבר קצת על יעקב ועשיו. כל הסוד של העולם הזה זה היהודים והגויים, עשיו זה העולם הזה, עולם של עשייה, שעושים פה הכל כוחי ועוצם ידי, הידיים ידי עשיו, הכל כל יעקב, כן? ואז עשיו נלחם ביעקב, זאת אומרת הגוף נלחם בנשמה כדי כמה שיותר להפיל את הנשמה, אבל בסוף זרחה השמש, אז יבוא האור הגדול, הגאולה, אבל מה? גם כשניכנס לגאולה נהיה פצועים, צולים. פסויים מכל מה שקרה, כי זה לא חלק. עצם זה שכל כך הרבה לא יזכו לגאולה. כתוב, ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. רק אלה שחזרו בתשובה אמיתית יזכו לראות הגאולה. וגם בתחיית המתים לא כולם קמים. כתוב, ורבים משני עפר יקיצו.
מה זה רבים? הכוונה גם הרבה לא יקומו. רבים, רבים, מכל הדורות זה מצטבר לכמה מיליונים. אבל מה זה כמה מיליונים לעומת כמה מאות מיליונים שחיו פה, מאדם הראשון עד היום? רק כמה, רק אחוזים קטנים יקומו, של הצדיקים האמיתיים, כן? בכל אופן, אז אנחנו עכשיו נכנסים למערכה הסופית. הערבים הכינו לנו אין סוף טילים, כמה שאתה תגמור להם את הטילים, תהרוס להם 1,000 טילים, ועוד 200, ועוד 700, יש להם 10,000. וכל העין עכשיו שמעתי שיש אונייה מאיראן מלאה באלפים של טילים, וטילים רציניים, לא רקטות. בואו נראה אם זה יגיע לשם או לא, אבל זה לא משנה, כי גם אתה תהרוס להם את כל הטילים, הם לעולם לא יניחו לנו, כי הקדוש ברוך הוא תכנת את ישמעאל ואת עשיו לרדוף אחרינו עד הרגע האחרון של העולם הזה. ומי שחושב שצבא מתקדם וצבא מאומן יציל אותנו מהם, טועה. הצבא זה השתדלות, כמו כל דבר אחר. אדם משתדל, אבל המציאות שהם רגע אחד לא יניחו לנו. ותדעו לכם דבר אחד, גם אם ננצח אותם במלחמה, פירוש, נשמיד את כל עזה. נוריד את כל הבניינים, לא נשאיר איך הם ברחו כולם לירדן מהפחד. ואז איך אומרים, ותשקוט הארץ 40 שנה, עדיין מבחינה מנטלית הם תמיד מנצחים אותנו. למה? יש כמה סיבות. אחד, אנחנו תמיד חיים בפחד. הטרור אף פעם לא ייגמר. יש לך 1.5 מיליון מהם חיים בתוכנו, והם כולם טרוריסטים, כמעט כולם. וגם אלה שהם תורבתים והיו באוניברסיטה ויושבים בתוך הכנסת, הם גייס חמישי. הם כולם שונאי ישראל, הם כל הזמן נלחמים באדם, הם שמחים שילדים שלנו מתים. אפילו שיש להם תעודת זהות יהודי, אז שום דבר לא השתנה, זה אותם ישמעאל, כן? אז זה א', יש לך 1.5 מיליון טרוריסטים חיים בתוכך. עכשיו, חוץ מ1.5 מיליון טרוריסטים האלה, ומי שחי באשליות שהם מתורבתים והם לא כאלה, הוא ממש מדומיין. כי כשאנחנו מתים, הם בוכים. ושאנחנו משמידים איזה טרורי של חמאס, הם בוכים. הבנתם? שאנחנו מתים, הם שמחים. הם עושים מסיבה בתוך הבית שלהם, אולי מהשכנים מתביישים, כי יש להם שכנים יהודים, חלק מהם גרים פה, יפו, תל אביב כבר, הם בכל מעל הארץ אותם. כן? אבל הם שמחים, שמחים, 100% שמחים שיהודים מתים, אין שום מחלוקת בזה. הבנתם? וגם הנה עכשיו היה בימים האחרונות רעיונות עם מחשימות טיבי וזחלקה, לא יודע, כל השמות של הטרוריסטים האלה, הם לא מתביישים לעמוד בטלוויזיה, והם לא מוכנים להגיד לחמאס להפסיק לראות טילים על אזרחים חפים פשע. לא, בשום פנים ואופן לא מסכימים. המראיין אומר להם, תגיד משהו להם, שיפסיקו, זה... שום פנים ואופן, למה? זה החלום שלהם שהם ישמידו אותנו. מה? הוא יגיד משהו נגד החמאס? הרי זה טירוף. לכן זה 1.5 מיליון טרוריסטים בתוכנו, כרגיל, עומדים עלינו לחלותינו. חוץ מזה, יש עוד נקודה. יש עוד נקודה. מבחינה מנטלית, עצם זה שאנחנו כל הזמן חיים בפחד. כל הזמן שהם יראו עלינו טילים, רקטות, אתה לא יודע מה יהיה, אתה יוצא מהבית. אחד כתב לי הערה היום, אימייל, להרצאה שהייתה לי ביום חמישי. אני כתבתי ששלושה חבדניקים נהרגו מפגיעה ישירה של טיל. הסיבה שהם נהרגו זה בגלל שהם לא שמעו להוראות. הם היו צריכים לרדת למקלט או לחדר המדרגות. בזמן שיש אזעקה, אסור לעמוד במרפסות, להסתכל, לראות איפה הטיל. כנראה הם לא שמו לב, בא להם הטיל מאיזה כיוון שהם לא ראו, ופיצץ אותם. אז הוא כעס. למה אתה אומר כזה דבר? למה הוא חי בארץ? הוא אומר, אתה יודע איזה לחץ? אתה יודע, ברגע שהסירנה מתחילה, אתה לא מתפקד, הרעידיים שלך רועדות, אתה כל הזמן חושב עם הילדים, איפה שכחתי ילד, ילד בחדר, איפה הילד למטה, איפה כולם, אתה רץ ואתה שוכח מעצמך. זה מה שקורה, אז הם לא, מרוב הלחץ לא מתפקדים, יודעים מה צריכים לעשות, אבל לא מתפקדים. זה בעיה, אז הם הביאו אותנו למצב כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, שכתוב, והיית משוגע ממראה עיניך, ככה כתוב בפסוק, והיית משוגע והכה אותך בתימהון לבב, הקדוש ברוך הוא אומר. אתם יודעים מה זה תימהון לבב? כמו אדם שתמה, כל הזמן הוא לא מבין, איך זה יכול להיות? מה הולך פה? מה קורה פה? איך הטרוריסטים האלה יושבים אצלנו בתוך הממשלה ומקבלים מזכורות, בוגדים בנו, עוזרים לחיזבאללה להרוג אותנו ואנחנו משלמים להם על זה מזכורת ואף אחד לא מצייץ? מה הולך פה? אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא אומר לך, איך אומרים? על אפך ועל חמתך. אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול להזיז אף. ומי שעדיין יתלה תקוות בצבא שהוא יציל אותו, שיבוא יום הדין הנורא, כולם יבינו שהצבא לא יכול להציל אותם. הצבא עוזר, הצבא משתדל. מה זה הצבא? זה אנחנו. זה אני, זה אחי, זה כל מי שהיה בצבא, כן, יודע מה זה צבא, כן? בכל מקרה, אנחנו כולנו יודעים שאנחנו מוגבלים.
הנה, עכשיו גיסו מילואים, כבר שבוע הם יושבים, לא עושים כלום. מפסידים עבודה, מיליארדים מפסידים כל יום. לא יודעים אם ייכנסו, לא ייכנסו, סתם יושבים, משחקים שש בש כל היום. זה מפסיד כל יום בחנות $1,000, הוא מפסיד, זה מפסיד. זה הבית נהרס לו, זה הילדים שלו, אין בתי ספר. נזק עצום, עוד מעט רוצים לבטל את הטיסות, חברות תעופה לא רוצות לנחות בארץ, אי אפשר לקיים אירועי ספורט, אי אפשר לקיים כל מיני דברים, הם מטילים עלינו אימה. וכל זה, זה רק בגלל העבירות. שום דבר אחר לא, שלא יהיה לכם שום אשליות, רק בגלל החילולי שבת, אותם עבירות. ונמאס לשמוע, וזו, תשמע את זה עוד מיליארד פעמים, רק זה הסיבה. הסיבה זה הכפירה, זה הזלזול בתורה, זה הזלזול ברבנים, זה הזלזול בכל דבר שרק אפשר. רומסים את התורה, גם התורה לא מגנה כמו שהיא אמורה להגן. זה עוד בעיה. תורה אמורה להגן, התורה יש לה כוח עצום להגן. אבל זה מתי, זה אמר הרב שטיינמן לפני כמה ימים, כמה גדולים אמרו את זה. למה התורה לא מגנה כמו שהיא אמורה? היא מגנה, אבל היא הייתה אמורה להגן הרבה יותר. למה? בגלל שלא מכבדים את התורה. אפילו לומדי התורה, כתוב הקדוש ברוך הוא אמר, לומדי התורה לא ידעוני. אלה שלומדים תורה לא מכירים מי אני אפילו. יש הרבה לומדי תורה, לומדי תורה, אבל באמת במציאות אין להם קשר לקדוש ברוך הוא. הם לומדים את זה כמו שלומדים היסטוריה באוניברסיטה. אין להם קשר לקדוש ברוך הוא. לפעמים אתה רואה יהודי תמים, הכרתי איזה בחור אחד, אני בספק אם הוא לומד שעה בשבוע. אבל כשהוא מתחיל לדבר על הקדוש ברוך הוא, הידיים שלו מתחילות לראות ומתחילים לרדת לו דמעות. מרוב שהוא מתרגש. הוא כל הזמן אומר, אני כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא. בן אדם פשוט, אמונה תמימה, לפעמים עדיף על אחד שלומד 20 שנה, יבש קור, קרח, לב של אבן. לומד 20, יודע, דקלם, יודע הכל, גרם של אמונה אין לו. מישהו חייב לו $100, הוא מסוגל כבר להרוג אותו. 50 פעם תלפן לו, רודף אחריו, מחכה לו בחנייה. למה? אין לו אמונה בהשם בכלל. מה עם כל התורה? מה עם כל הרודפי תפקידים בארץ? איך ייתכן שאדם ש-20, 30 שנה למד תורה, רוצה תפקיד בממשלה? איך בן אדם כזה רוצה כזה תפקיד? מה, בן אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא רוצה לשבת לתוך הכנסת? מאלה שלחו אותך, אין לך ברירה, הרב עובדיה הטיל עליך משימה. בסדר, אז אתה מה? אתה צריך ללכת אבל, אבל וחפוי ראש. אבל, אם אתה יושב עכשיו בישיבה ואבא שלך בא אומר לך, אני צריך אותך במקולת, בוא תעזור לי לחתוך גבינה. אז יש לך ברירה? אבא שלך, מה אתה יכול לעשות? אז אתה קם, אבל אתה צריך לקום עם דמעות. לא בריקודים, ברוך שפטרנו מהתורה. הולך, יושב בכנסת, וולבו, נהג, טלפונים, זה. שכח, מה הולך פה? בן אדם שואף את השם? ביום שמזמנים אותו, תשמע, הרב עובדיה החליט שתי חבר כנסת, צריך לעשות קריאה. איזה עונש קיבלתי משמיים. מה היום? וואי, יש טבח שמו, סוף סוף 20,000 שקל משכורת, הטבות לכל החיים. זה אחד שואף את הקדוש ברוך הוא? אין לו גרם של אמונה. מה, מי שיש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, חושב שהתפקיד שלו, המשכורת שלו תבוא בזכות הכנסת, או בזכות השוחד, או בזכות הכבוד, או בזכות הגנבות? מה, איזה משטויות אלה? בן אדם צריך, אמרתי לכם, קודם כל לעשות את מה שצריך לעשות. פרנסה תגיע ממילא. הבנתם? כמו שחמצן מגיע ממילא, גם הפרנסה תגיע ממילא. לא, לעולם, לאדם אסור לעשות פעולה נגד הקדוש ברוך הוא ונגד התורה, בחושבין שבזכות זה יהיה לו יותר פרנסה. מי שחושב ככה, זה ממש פרעו. פרעו, תדעו לכם, פרעו היה לו יותר אמונה מאחד כזה. כי פרעו, אם מי שמבין את העומק, הרי פרעו, מה זה פרעו? יש איזה שש פרשות בתורה, כל מילה שנייה, פרעו, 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 מה זה פה? כבר כמעט כמו אברהם אבינו מופיע, אם לא יותר. מה זה? לא יכלו להגיד פעמיים שלוש, היה אחד רשע פרעו? מה צריך כל כך הרבה שיחות איתו? מה, אתם יודעים כמה דברים, כמה הלכות למדנו מהדו-שיח של משה ופרעו, מהשם ופרעו, מכל העניינים של פרעו, כל העניין של הבחירה, שהקדוש ברוך הוא לוקח מהאדם את הבחירה, מעניש אותו, סוגר בפניו את דלתות התשובה. מה זה פרעו שאמר? הרי פעם אחת פרעו אומר, מי זה השם? פעם אחת פרעו אומר, תתפללו גם בשבילי, קחו בשבילי קורבן, תקריבו להשם שירחם עליי. מה, זה רק אחר כך אמר, רגע, אמרת מי זה השם, עכשיו אתה אומר, תפללו להשם? זה לא, מי שחושב שהחומה זה כמו, כפשוטו, הוא חולם. זה בכלל לא מה שאתה קורא. זה הרבה יותר עמוק.
אתה לא יכול להבין שום פסוק בתורה בלי תורה שבעל פה, בלי גמרא, בלי העומק, בלי המדרשים, בלי פירוש של הראשונים. קראתם פעם רמב"ן על התורה? הידיים שלך רועדות. איפה אני ואיפה האמת? קראתם אבן עזרא על התורה? אבן עזרא. אתה סחרחורות אתה מקבל. כולם מכירים קצת רשי, גם חושבים שמבינים רשי. אתה יודע, יש שם חוצפנים, הם באים לישיבה, שנה הם בישיבה, רק למדו אתמול לקרוא רשי, אז פעם אחת בחיים שלהם הם עברו על הפרשות, כי כל שבוע עושים שתיים מקרא אחד תרגום, כן? אז פעם אחת בחיים הם קראו סוף סוף את כל החומש עם פירוש רשי. כמובן שכל רשי שהם לא הבינו הם דלגים, יש הרבה רשי של דקדוק שצריך שעה על כל אחד מהם רק להבין מה הוא אומר, אז הכל הם דלגים. כמו הילדים הקטנים, כשאני לומד עם הילד שלי, מה אומר לי? That's דיקדוק רשי, אומר לי. זה דיקדוק רשי. אז לא, נו, מה אם די? לא, נו, מהרבי אמר לדלג על זה. אז בסדר, הוא בן 9, אז לא מצפים ממנו להבין את כל העברות, דיקדוקים. אבל אדם בן 30, 20, לא יודע מה, הוא מדלג. רשי בגמרה מדלג. אבל לא משנה, נו, נגיד שהוא אמר את כל הרשי. עשה את כל הרשי. אז מה הוא אומר? טוב, אני, ללמוד חומה זה לא בשבילי. אני רוצה עכשיו ללמוד גמרא. מה החומש כבר למדנו? מה זה למדנו? אתה יודע כמה אתה יכול ללמוד חומש? אם אדם ילמד מהיום שהוא נהיה בר מצווה, עד גיל 113, 100 שנה רצוף חומש, עוד הוא לא גמר אחוז מהחומש ללמוד. אתם יודעים את זה? פעם היה אחד במונסי, היום אני מבין כמה הוא היה חכם. הוא היה בעל תשובה, הוא למד גמרא, לא אומר שלא, למד משנה, למד גמרא, אבל הוא היה שעות כל יום לומד חומש, שעות. כולם היום זלזלים בו, לומד חומש. בסוף הוא נהיה מומחה לחומש, מכיר את כל המפרשים, כל הדעות, כי החומש מלמד אותך על כל החיים. נכון, אתה לומד המון מהגמרא, אני לא אומר שלא, אבל החומש מלמד אותך איך הקדוש ברוך הוא חושב. אתה רואה מכל המהלכים בחומש, הכל איך עובד, מתי הברכה, מתי כללה, מה הסוד של כל שיחה. מה זה מי השם? מה אתה חושב? שהוא לא ידע שיש השם? בטח שיש השם. רק לא הבין איך פעם השם זה ככה ופעם השם ככה. היה לו בלבולים. מה? הוא היה ענק. הוא היה חכם גדול. מה? לא, הוא הצליח להרים על עם שלם. האמינו שהוא אלוה. חשבו שהוא אלוהים, פרו. איך? אתם מכירים היום מישהו בעולם שיכול לשכנע עם שלם שהוא אלוהים? מה זה? זה עם של מטומטמים? הם היו מצרים האלה, היו אלופים, היו קוראים בכוכבים, היה להם אומנות, היה להם כל מיני דברים, רופאים הכי טובים, חונטים אנשים. יש היום מישהו בעולם שיודע לחנות גופה? אתה יודעים מה זה לחנות גופה? אתה גורם, אתה שם את הגופה, לא יודע איך הם עושים את זה, 2000 שנה אחרי מומיה, אחרי 2000 שנה זה כמו חדש נראה. לא נרכב, לא יודע איך הם עושים את זה, אני לא מבין בחוכמה הזאת. אבל היה להם חוכמות, ברור שהם מטומטמים, כן? גם כל העבודה זרה, לפעמים אתה קורא על העבודה זרה, אז אתה מזלזל. אתה אומר, איזה אנשים סתומים היו אז, משתחווים לאלילים, משתחווים לשמש, משתחווים לירח וכו'. אבל הרי מה זה עם האנשים? הדור ששמע את הקדוש ברוך הוא אומר את עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך ממצרים, כעבור כמה ימים השתחוו לעגל הזהב. הוא דיבר. ומה חשבת שהם מטומטמים? מה? הרי אנחנו מה אומרים? אם עכשיו השם היה מדבר איתנו, היינו שומעים את השם מדבר, איך ייתכן שאחרי שבוע נשתחווה לבודה? מה, איך יכול להיות כזה דבר? אין, החילוני הכי אנטידת היה נכנע. מה, שמעתי את השם, די, הגיעו מים עד נפש. אי אפשר לכפור יותר, לא נעים, מה? שמענו כבר. היינו, השמיים, הארץ רעדה, כל שופר, ההר רועד, כל ההר, לפידים, תקראו פרשת יתרו. מה, מי, בן אדם ראה מעמד הר סיני, איך יכול להיות שאחר כך הוא מאמין לפסלים? איך יכול להיות שאנשים האמינו שהשמש והירח וזה, אלא מה? מרוב שהיה להם חוכמה, הם ראו שהכוכבים משפיעים על כל העולם. מזלות, זה הכל אמת, מה? מאיפה? בגמרא במסכת ברכות למד ב', דנה על כל ההורוסקופ, י' ב' מזלות בראתי ברקיע, כתוב מפורש. והמזלות השפיעו על הטבע. הם ראו, הם ידעו, ראו בכוכבים מה יהיה מחר, מה יהיה עוד שבוע, מתי תתחיל מלחמה, מתי יהיה רעב, מתי יהיה גאות, מתי יהיה שפל. הכל, ליקויים, הכל הם ידעו. אז הם ראו, הכוכבים משפיעים על כל העולם. אז מה הם אמרו? בורא עולם נתן את הכוח לניהול הבריאה בידיים של הכוכבים האלה. אז הם היו מרוב התפעלות, עובדים את בורא עולם דרך הכוכבים. לא ש... כמו שלאבדיל, יש היום כל מיני יהודים שוטים בתת שמנסים לעבוד את הקדוש ברוך הוא דרך הרבה שלהם.
אומרים שאי אפשר להתחבר להשם בלי הרב פלוני אלמוני, כל אחד והשטויות שלו, כן. אז גם הם קרא להם את זה, הם רצו לרמב״ם, תקראו רמב״ם מפורש, רמב״ם אומר, בהתחלה, הם הבינו כולם שיש השם, והיו עובדים את השם דרך הכוכבים, לא שהם חשבו שהכוכבים זה בורא עולם, זה האלוה. למה הדבר דומה? כמו אחד שעכשיו יודע יש קדוש ברוך הוא, ויש רבי עקיבא, ויש משה רבנו. אז מה אומר? תראה, אם יש כזה אדם ענק, אז אני אדרבה, אני אעבוד את השם דרך אותו ענק. גם זה טעות, אבל לפחות מבינים איפה זה בא, כן? אם אדם עכשיו עובד את השם דרך משה רבנו, שתחווה למשה, מנשק למשה את הזקן, את היד, כן, כל מה שצריך לעשות. מה הכוונה שלו? אני עובד אותו כיוון שאני רוצה לעבוד את השם, אבל השם הוא נעלם, איפה הוא? אז אני צריך משהו מוחשי, אז אני אתחבר להשם דרך הצדיק הזה. יש דעה כזאת כוזבת ביהדות, יש אלפים כאלה היום, אצלנו מסתובבים בקרבנו עם סקנים ופאות, שעובדי אלילים הם, הם חושבים שהם עושים טוב, הם עובדי אלילים גמורים. כן, למה הם עובדים את הקדוש ברוך הוא דרך רב פלוני אלמוני? זה טעות חמורה מאוד, שזה עבירה על עשרת הדיברות, אבל אני רק אומר את ההיגיון שבדבר. אחר כך הרמב״ם כותב, אחר כך מה שקרה לאנשים האלה, לאט לאט הדורות הבאים של הילדים והנכדים שלהם, כבר לא הבינו את השם, ראו שמשתחווים לאלילים, ואז התחילו לעבוד את הכוכבים, ואז באמת הם חשבו שהכוכבים זה הבורא, זה המנהל את העולם, זהו זה, זה הנה, הכוכבים אומרים לך כל מה שיהיה, כל מה שזה, כל דבר ודבר זה לפי הכוכבים. אפילו בתקופת אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא מההצטגננות שלך. זאת אומרת, הוא בעצמו היה הולך באורוסקופ, אברהם אבינו. והקדוש ברוך הוא אמר לו, ישראל זה מעל המזל, הוא לימד אותו יסוד. באמת יש מזל, יש מנהל העולם, אבל יהודי זה מעל המזל. למה הדבר דומה? יש חברת מייקרוסופט, יש מנהלים, יש חוקים, יש שעות עבודה, יש מה מותר, מה אסור, ויש את הבן של ביל גייטס. נכון, גם החוקים נוגעים אליו, הוא גם עובד בחברה, אבל הוא עושה מה שבא לו. היום הוא רוצה לישון, הוא ישן, מחר הוא... החוקים האלה הם נכון, הם נוגעים גם לגביו, אבל הוא מעל השליטה בחברה. מעל החוקים, הוא רוצה עכשיו מנוחה, הוא לא צריך לבקש רשות, הוא יורד, אף אחד לא ידבר איתו. למה? זה עם ישראל, ישראל הוא מעל המזל. יש מזל, אנחנו בזרם, אבל יהודי עכשיו צועק, שמה ישראל, ישר הוא סוטה מהמסלול של המזל, כבר הוא מעל המזל. יהודי אין לו פרנסה, נגזר עליו עניות, תפילות, קורא שערי שמיים, הוא עושה איזה מעשה חסד, צדקת הציל ממוות, בכוכבים כתוב שהוא עוד שעה מת, הלך נתן איזה פת לחם לעני, הכל התבטל. ורואים גמרות מפורשות, הבת של רבי עקיבא ביום חתונתה, לא היה חשמל אז. בא איזה אני, כולם היו עסוקים בחתונה, אני עמד בדלת, עמד, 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 היא נתנה את הסעודה שלה לעני. בבוקר התברר שאת הסיכת ראש שלה התעקעה בקיר, והיה שם איזה נחש בחור שעמד להקיש אותה. והיא הרגה אותו בלי לדעת. חושך היה, היא לא ידעה. תקעה, היא חשבה שתקעה את זה בקיר, תקעה לו את זה בראש. אז רבי עקיבא שאל אותה איזה מצווה עשית. אז היא אמרה שהיה כולם התעסקו, אני מה אני. אז היא אומר לה, תראי מה זה, צדקה הצילה אותך ממוות. והיה עוד גמרא שאומרת שזה גוי אחד, אבלט קראו לו, אבלט. הוא היה מביט בכוכבים, מסתכל, רואה, אומר, זה היהודי הזה היום הולך לשדה, זה לא חוזר, יקיש אותו נחש. רבי עקיבא אמר לו, איך אומרים, הוא יחזור על אבך ועל חמתך. הוא אומר לו, מה זה לא, אני מעולם לא טעיתי. כל מה שראיתי בכוכבים קורה, מה אתה אומר לי? אין בכלל ויכוח, הגוי אומר. רבי עקיבא אומר לו, אתה צודק, אבל ישראל זה מעל המזל. גם מה שנגזר, הוא יכול לחזור. בסוף הוא חזר. הגוי לא האמין, איך יכול, מעולם לא טעיתי. למה? הוא עד היום התעסק בגויים, הגוי. פתאום נפל ביהודי, הוא לא הבין מה קרה, איך זה יכול להיות? הראו לי מפורש שהוא מת היום. מה התברר? שאל אותו, מה עשית? אז הוא אמר, כל יום אנחנו מביאים אוכל, שמים הכל בסלסלה, אחד עובר בין כולם, כל אחד שם את מה שהביא מהבית בסלסלה, ואז עורכים שולחן. אז היום היה תורי, הלכתי מסל, כל אחד שם, באתי ליד איזה אחד, לא הביא כלום, מסתכל עליי ככה, עשיתי את עצמי כאילו הוא שם, כדי לא לבייש אותו, ועברתי הלאה. יש אחרים, היו אומרים, מה אתה לא הבאת? איך אתה תוכל? אתה צריך להביא, יש חוקים פה, מה? אלמתי עין, כאילו שנתן, כאילו שלא יתבייש. אז הוא אומר לו, זה הציל אותך ממוות. רואים שפעולה קטנה כביכול, פעולה קטנה יכולה להשפיע על 50 שנה של חיים של בן אדם. וזה לא רק החיים, זה עוד 100 מיליון מצוות שהוא מרוויח בזכות הפעולה הזאת. שהם חושבים, אז הוא חי עוד 50 שנה. נו, אז מה, חול ושתו כי מחר נמות? מת בגיל 30 או מת בגיל 70? חילוני, חילוני.
אם הוא חי עוד 40 שנה, הוא יצטער על זה. הוא מגיע לבית דין של מעלה, הוא יגיד לקדוש ברוך הוא, לריבונו של עולם, ראית שאני חי בטעות. למה לא לקחת אותי שנייה אחרי הבר מצווה? מה? עכשיו שאני רואה מה אני הולך לקבל על האורח חיים שלי, אז בטח שאני לא הייתי רוצה לחיות. מה? שואל אותי בגיל בר מצווה, תגיד, אתה רוצה לחיות ככה? וזה יהיה המחיר? או שאני אקח אותך עכשיו? כולם היו אומרים, קח אותי עכשיו. מי רוצה לחיות? כביכול, אדם מקבל כרטיס אשראי, הולך חוגג, נראה שהוא נהנה, אחר כך מתחילים להגיע חשבונות והריבית והעיקולים. אז מה? הכל יצא לו מהאף. עכשיו תגיד לו, יאללה, למה אתה לא משתמש בשעון שקנית? קנית חליפה $2,000, נו, לך תלבש אותה, לא יכול להסתכל עליה. מה? עכשיו אני מקבל את החשבונות, הורגים אותי, הוצאה לפועל וזה, למה? אתה טיפש. אכול ושתו, אתה חוגג, חלל שבת, עושה מה שבא לך. פתאום הגיע החשבון. בסוף מגיע החשבון, מה? אתה לא יודע, יש דין ויש דיין, אתה לא יכול לברוח מזה. לא, לעולם לא היה אחד שנמלט מן הדין. כן? ושותה מי שלא מבין את זה. וחזור יום אחד קודם, חזל אומרים. כל יום שעובר לא יחזור, תדעו, זה נקרא מעוות, לא יוכל לתקון. בואו נדבר כמה דברים על הפרשה. הפרשה שלנו היא מאוד מאוד מעניינת. כל הפרשות מעניינות. אבל אמרתי לכם, אפשר ללמוד את זה כמו סיפור, דני דין, קופיקו, צ'יפופו, רק הפלגמטים לומדים ככה חומש, צריך להבין את העומק של זה. אי אפשר ללמוד חומש בלי ראשונים. עוד משהו שתדעו לכם, בדור שלנו יש מגפה. מה המגפה? כל אחד שלמד קצת תורה 10-20 שנה ונהיה כביכול חכם בעיני העם, מתחיל לכתוב ספרים. אז יש כאלה, הם מבינים במגבלותם, אז הם מלקטים. מעתיקים קצת רמב״ם, קצת חזוניש, קצת זה, קצת בן איש חי, קצת... הולכים אוספים, והם כותבים ספר, והם מודים. זה מה, אני סך הכל ערכתי. ליקטתי, זה נקרא ליקוטים. אז ליקוטים זה כלום, מה זה ליקוטים? אתה יכול להעתיק מה שאתה רוצה, זה לא אתה. אתה רק ערכת, בסדר. יש כאלה מתיימרים, יומרניים יותר. הם כבר מתחילים לכתוב מדעתם דברים, שזה כבר מסוכן מאוד. אבל מתי הדבר מתחיל להיות ממש מסוכן? שיש להם כזו יומרנות, וזה קורה הרבה בדור שלנו, רבס גדולים, שהם כותבים פירוש על החומש. ופה מתחיל חורבן של העולם. למה? אני אסביר לכם מה הבעיה. לפני 900 שנה היה רשי. קודם כל רשי היה בעל רוח הקודש כל הזמן. זה אין היום אנשים כאלה בעולם. מדי פעם יש לאדם רוח הקודש. רשי, כל הפירוש שלו זה בנבואה ברוח הקודש. חוץ מזה, הראשונים, רשי, רמב״ם, רמב״ן, אבן עזרא, כל אלה התוספות, כל הדור הראשונים שלפני 900 שנה, כל טיפש שרק קורא 10 דקות בכתבים שלהם, מיד מבין שלא הייתה מילה אחת בתנ״ך שהם לא ידעו. ידעו את כל התנ״ך בעל פה, כל הפירוש, כל הסודות, לפי הפשט, רמז, דרש, סוד, כל המדרשים, כל מה שאי פעם נאמר על החומש, הכל הם ידעו. היה להם שליטה אבסולוטית, זה דבר שאם אנחנו נחיה 7,000 שנה, לא נגיע לרמה כזאת. היה להם עוצמה אדירה, רשי, תחשבו, בלי חשמל, בלי מחשבים, הכל בראש. אני אומר לכם, זה משהו מבהיל, מבהיל איזו חוכמה אל האנשים האלה. אנשים היום בעולם לא יודעים מי זה, רשי, רשי, פרשן על התורה. זה בלתי אפשר לפרש 24 ספרים בלי שיש סתירות. ובאלפי נושאים, בדעת את כל הדעות, ורשי גם מי שחושב שהוא פרשן טועה, רשי גם פוסק, בתוך הפסקים שלו, בתוך הפירושים שלו גם רואים את הפסקים שלו, והפסקים שלו הם תמיד בשיטה אחידה, והוא לא סותר אף פעם את עצמו, למרות שאת זה הוא פירש היום, ואת זה עוד 20 שנה. 20 שנה אחר כך, בלי מחשבים, בלי פנקסים, כמו של היום עם עתים. מה היה? היה נוצה, תובלים אותה בדיו, הכל בראש היה. חוץ מזה שהם היו אנשים קדושים, קדושי עליון, הם היו מפרשים את החומש, ואפילו הם ביניהם יש מחלוקות. זה אומר ככה, זה אומר, יש מחלוקות מהותיות על פירוש הפסוקים. מי אנחנו? כך תראה בהכי גדול היום, הוא לא הסוליה של הנעל של הרמב״ם, או של הרמב״ן. אפילו אם הוא היה חי בדור של הרמב״ן, שהרמב״ן היה הולך ברחוב, הוא היה מתחבא מתחת 20 שטיחים, שלא יראו שהוא בטעות באותו רחוב. כל הרבז הגדולים של היום שהולכים עם המעלה פרווה האלה, אפילו הציפורן שלהם הם לא יכולים להיות. אני אומר, אני לא מגזים איתכם, שתבינו, חלילה, אני לא מזלזל באף אחד, הם לעומתנו קדושי עליון בדור שלנו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, אבל לשים אותם באותו ליגה של הראשונים, זה
חוצפה שאין דוגמתה. אז הוא חי בדמיונות שהוא איזה רמב"ן או רמב"ן, עושה פירוש על החומש. אני אומר לכם דבר אחד, ואני אחראי למה שאני אומר, תשמעו טוב מה אני אומר לכם. אם תיקח אחד אחד מהם, מכל מפרשי החומש שחיו במאה השנה האחרונות, שיהיו קדושים ככל שיהיו, תגיד להם תחזיק את התורה ותשבע שבועה דאורייתא בשם השם, שכל הפירושים שכתבת על החומש אמת לאמיתותו של הפירושים של הקדוש ברוך הוא. אחד לא יישבע. ולא רק זה, תגידו להם, אתה יודע מה? תשבע ש20% ממה שכתבת אמת, גם אף אחד לא יישבע. ואתם יודעים מה? תגידו להם, תשבע שאחוז ממה שכתבת זה מקוון בדיוק לאמת של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יישבע. כי הם בתוכם יודעים את האמת. אז מה זה? זה נקרא הגיגים, פרפראות על התורה. זה לא תורה. מי שמתעסק בזה הוא פרייר. צריך להתעסק באמת של התורה, בעומק של התורה. עד הראשונים, עד הדור של הראשונים, ידעו את כל התורה. מאז ועד היום, זה כבר אין. כמה שיש תלמידי חכמים ענקיים, הם לא יכולים להגיע לרמה של הראשונים. זהו, הדור הזה עבר מן העולם. אין את הידע בכל התורה. לדעת את כל התנ"ך, רש"י, אתם יודעים מה, איך רש"י הספיק, איך ב-70 משהו שנה, איך הוא הספיק? קודם כל הוא פירש את כל התנ"ך, כמעט את כל הגמרא הוא פירש, לא רק גמרא בבלי, גמרא ירושלמי, מדרשים, משהו בביל, איפה היה לו זמן? הרי זה לא מספיק לקרוא פעם אחת את ספר ישעיה, צריך 700 פעם לקרוא את זה כדי להבין מה הולך שם, זה מאוד מסובך, אתם יודעים, הפסוקים שם יותר קשים מלדעת סינית, ראיתם פעם פסוק בנביא? לפעמים הגמרא דנה באיזה סוגיה, והגמרא אומרת, מניין ראיה? מביאים לך איזה פסוק, אני אומר לכם, זה בתור אחד שהוא מומחה לעברית, קחו פרופסור לעברית באוניברסיטה, הוא יקרא את הפסוק, מילה הוא לא יבין. מה זה המילים האלה? מילים שלא קיימות בכלל בלשון שלנו היום. זו שפה מאוד קדומה. פתאום אתה קורא איזה 10 מילים, את המילה אחת לא מבין, איך תקשר ביניהם? לך עכשיו תבין את המשמעות של הפסוק, והגמרא אומרת לך, מניין, אתה מסתכל על הפסוק, אתה מסתכל בראייה, אתה בחיים, יתנו לך מיליון שנה, לא תבין את הקשר. וחז"ל היה להם פשוט, שזה הקבלה מהר סיני. חז"ל חס ושלום לא היו נוכלים, וישבו ובלפו. אנחנו האנשים הפשוטים, שרחוקים מלהיות צדיקים, לא נכתוב בלוף פירוש על התורה. מי יש לו אומץ? היד שלך תקבל שבץ. אם עכשיו אני יודע שאני נוכל, אני רוצה עכשיו לכתוב פירוש על התורה, אפילו הרפורמים, כל הסיבה שהם מבלפים ומשקרים, זה בגלל שהם לא רוצים לשמוע מצוות. אם היה כתוב בשורה האחרונה בתורה, עכשיו אחרי שקראתם את התורה, אני מרשה לכם לעשות מה שבא לכם, אחד מהם לא היה סותר את התורה. מה הראיה? ראיתם פעם רפורמי אחד בעולם ששינה את התורה שבכתב? תראה, תצלח כל הבתי כנסת של הרפורמים, כל התורות שלהם זה תורה של רבנים אורתודוקסים, סופרים מירושלים שכתבו. לקחו אותי פעם לסטוני ברוק קלג', הלכתי לקלג' לשבת, כולם שם מדענים, אמרו בו התווכחו איתך המדענים, שבתון. אז הלכתי לשם, אז עכשיו אמרתי שם, יש רב בקמפוס, אמרתי לו, תגיד, איפה נתפלל בבוקר? יש מניין פה? הוא אומר לי, לא, יש הליכה של 10 דקות, יש מניין. לקח אותי איזה מקום, איך שבאתי לשם, הרחתי משהו שם, לא, קצת תמה, הרגשתי שם תומעה במקום. התחלתי לחקור, מתברר שזה מניין לא רפורמי, קונסרבטיבי. פתאום אומה אומר לי, בוא תראה איזה ספר תורה מהודר. עכשיו הרב שם הוא אורתודוקסי, אני מקווה שאני אורתודוקסי, ושנינו הלכנו ואני רואה מניין קונסרבטיבי. ואז הוא פותח לי את הספר תורה, ספר תורה הכי מהודר שראיתי בחיים שלי. מינימום 60,000 דולר כזה ספר תורה. כן? הוא אומר לי, אתה רואה זה? הוא מראה לי את הרב, קונסרבטיבי, זה אחד שאשתו שמה כיפה על הראש. כן? עם נעלי עקב, עולה לתורה עם תלית. הלך לסופר הכי טוב בארץ וקנה ממנו ספר תורה מהודר. מה אכפת לך מהודר? אתה אוכל חזיר. מה עכשיו אתה צריך ספר תורה מהודר? למה? תראה, זה פלא פלאים. הרי מה, הם יכלו לסלף את התורה, הם היו מביאים עלינו שואה. הם יכלו לסלף את התורה, אל תשכחו, הם כבר 200 שנה בביזנס. הם יכלו להתחיל לעשות עותקים שונים, הרי בנצרות יש לך מעל 200,000 העתקים שונים של הברית החדשה.
200,000. לך עכשיו תמצא איזה ממאי הראשון, לעולם לא תמצא. בקוראן יש מאות גרסאות. לך תמצא איזה הראשון, לעולם לא תדע. אפילו ארבע נשים של מוחמד, כבר כל אחת היה לקוראן אחר. בדור שלו, בחיים שלו. אם חס וחלילה, חס ושלום, הרפורמים היו מתחילים לכתוב ספרי תורה בעצמם, למשל, כתוב לא משקף גבר, אשור לשקף גבר עם גבר, היו מוצאים את הלא. היו משנים. למשל, כתוב לא תתחתן בם, עם הגויים. היו מורידים את הלא. היו עושים תתחתן בם. עכשיו, מה היה קורה? אחרי 200 שנה, זה היה מתפרסם בעולם. פתאום יש העתקים. העתק אחד כתוב, לא תתחתן בם. אסור להתחתן עם גויים. אבל הם רוצים הרי להתחתן עם גויים. הם כולם מתחתנים עם גויים. כמעט כולם, 95% מהם מתחתנים עם גויות. והילדים שלהם כולם גויים לפי ההלכה. אז מה, זה היה להם הרבה יותר טוב, במקום לכתוב לא תתחתן בם, להוריד את הלא. שנות התורה. משנה. מה שבא להם לעשות. רוצים, נגיד, כל אשר יש לו קסקסת וסנפיר תאכלו? הם מורידים את זה. כל אשר יש לו סנפיר תאכלו. מורידים את הקסקסת. ואז קריש נהיה כשר, דולפין נהיה כשר, כל מה שסורט פיש נהיה כשר, סרטנים נהיה כשר, הכל נהיה כשר. מוריד מילה אחת מהתורה, החיים נהיו הרבה יותר קלים. אף אחד מהם לא סילף את התורה. זה אחד הפלאים הכי גדולים שיש. הם לא סילפו. אפילו הם, הרשעים הכי ארורים בכדור הארץ, לא היה להם אומץ לסלף את התורה שבכתב. התורה שבעל פה, כיוון שהם מלכתחילה יררו עליה, אז הם מבטלים אותה כלא הייתה. כי הם לא מבינים שאי אפשר להבין מילה אחת בתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. זה האבסורד הגדול. אתה בא ואומר, לא מאמין תורה שבעל פה. מה האלטרנטיבה אין לך? איך ייתכן שהשם נתן תורה, ואי אפשר להבין מילה אחת מהתורה בלי תורה שבעל פה? אין להם אלטרנטיבה. ואלה מהם שכן שמים תפילין, שאל אותם, איך ידעת להכין תפילין? הוא לא יודע לענות. אדוני, תפילין זה 100, זה 1,000 הלכות, כולם מתורה שבעל פה. אין בתורה שבכתב שום הלכה על תפילין, רק כתוב, היה לאות על ידיך. איזה יד לא כתוב, איזה צבע, מה, מימו, איך כותבים, מאיזה בהמה, איזה צורה, שום דבר לא כתוב. הכל מתורה שבעל פה, אבל יש קונסרבטיבים שיש להם תפילין. לא הרבה, אבל יש. נשאל אותם תלית, אז הם תולים אותה על הקיר. למה? כי כתוב, ראיתם אותו. אבל איך ידעת איך עושים תלית? איך ידעת מה זה תלית? איך ידעת איך קושרים את החוטים? הכל תורה שבעל פה. לא כתוב בתורה איזה קשירות עושים. שום דבר לא כתוב. מבינים את הנקודה? מה אתה בא, אתה נותן, למשל, עין תחת עין. בלי תורה שבעל פה אתה חושב שצריך להוציא את העין. כמו הערבים, חותכים את הידיים למי שגנב. זה לא מה שהתורה אמרה. מה יעזור לי שעכשיו גנב לי $1,000 שיחתכו לו את היד? תביא את $1,000, מה? מה עזור לי עכשיו שחותכים לו את היד? התורה אמרה, הוא צריך לשלם חזרה, כפול. גנבת 1,000, תשלם 2,000. זה מה שהתורה התכוונה. אבל בלי תורה שבעל פה אתה לעולם לא יכול להבין. כן, לא תבשל גדי בחלב אמו. מי היה מבין את הפסוק הזה? אז היו אומרים, דווקא גדי ודווקא בחלב של האמא, אבל אמא של אחרת, אז אפשר? אז חלב הוא בשר, הנה, נהיה מותר. הבנתם? ולמה זה מופיע 3 פעמים בתורה? הם לעולם לא היו יהודים בלי תורה שבעל פה. בקיצור, יש מיליון דוגמאות. נתקדם הלאה. הפרשה שלנו, פרשת תולדות, יש פה כמה דברים יוצאי דופן, צריכים לדעת את זה. קודם כל, יש דברים בתורה שלומדים אותם לדורות, ויש דברים בתורה שזה צו השעה. אתם מבינים את ההבדל או לא? יש דברים בתורה שמה שלמדת מהפרשה, זה נוגע לנו עד סוף העולם, לכל היהודים, לכל הדורות, מבלי יוצא מן הכלל. ויש דברים שזה רק לאותו סיפור, ואי אפשר ללמוד מזה הלכה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, כל ההתנהלות של האבות, אי אפשר ללמוד מזה הלכה לחיים. אתן לכם כמה דוגמאות. קודם כל, אליעזר עבד אברהם, שמעתם עליו? אברהם שולח אותו, הוא הממונה על המשק בית של אברהם, הוא גוי צדיק, עבד כנעני, אברהם שולח אותו למצוא ליצחק קלה. אומר לו, לא תיקח מבנות הכנעני, וזה. הכנענים הם ארורים, נוח כילל את כנען, ארור כנען, כנען זה הבן הרביעי של חם. חם היו לו 4 בנים, היה אחד קוש, אחד פוט, אחד מצרים ואחד כנען. כנען זה הבן הרביעי. אז נוח כילל אותו, כנען, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו.
למה הוא קילל את כנען דווקא? בגלל שיש אומרים שהוא זה שקרא לחם כדי לסרס את נוח. נוח היה שיקור שתה יין, אז הוא סרס אותו. כנען זה שהסב את תשומת לב אביו חם, שהסבא, דהיינו נוח, הוא עירום באוהל. למה חם סרס אותו? כי כבר היה לו שני אחים, הוא לא רצה להתחלק עם עוד בירושה. אמר רבא שלי אדם עשיר, יש לי כבר את שם ואת יפת, מה אני צריך עכשיו גם עוד, או יביא עוד 20 ילדים, בסוף לא יישאר לי כלום. עכשיו אבא שלי שיקור, הזדמנות, אני אסרס אותו. זה מה שכתוב, ויקץ נוח משנתו, וירא את אשר עשה לו בנו. איך הוא ידע שבנו עשה לו משהו? עכשיו אדם שיקור, אישה שיקורה, אנסו אותה, היא לא זוכרת כלום שהיא מתעוררת. הום, היא לא יודעת. לא יודעת מה היה לו כלום. אולי אחר כך היא תדע. אבל אדם שקרתו ממנו איבר מהגוף, בטח שהוא יודע, הוא מסתכל מה עשו לו בגוף, הוא מבין שמישהו עשה לו משהו, כן? אז נוח ראה שהוא עשה לו משהו, הוא סירס אותו, אז הוא אמר, אתה גרמת לי שאני לא אביא בן רביעי לעולם, לך יש כבר בן רביעי, הכל פה זה מידה כנגד מידה, למדתי מהשם, כל העונשים של הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה, אני מקלל את הבן הרביעי שלך, והכללה עומדת עליו עד היום, והכושים יצאו מהם, כושי זה לא מילת גנאי, כוש זה יצא מחם, זה כוש, זה הכוונה, זה גזע של אנשים, זה אדם שקראו לו כוש, מי שיצא ממנו, במקרה, בקאי הור, לא משנה, אבל יצא ממנו, זה נקרא כושי, זה לא מילת גנאי. הרבה פעמים אתה קורא למישהו כושי, אומרים לך, גזען, זה בורים ועמי ארצות, הם לא מבינים כלום. שאומרים לאדם עיראקי, קוראים לו גזען? לא, כי הוא בא מעיראק. שאומרים לו כושי, הוא בא מכוש. זה האבא שלו, מה אתה רוצה? אומרים לאדם פלישתי, הוא בא מפלישתי, מה? קוראים לאדם שמי, גזע השמי, אנחנו שמי, מי ששונא אותנו קוראים לו אנטי שמי. למה? כי באנו משם, זה לא מילת גנאי שמי, הגזע השמי, אני מהגזע השמי, כן, חולה. אז בכל אופן, אליעזר עבד אברהם עכשיו הולך, אברהם אומר לו אל תיקח מהכנענים כי זה מקוללים ואנחנו עם מבורך, לא הולך מקולל עם מבורך ביחד. אז אליעזר עבד אברהם, בעצם מי ששם לב לפרשה, עושה את כל הדברים הפוך ממה שההלכה בימינו אומרת. למשל, הוא הולך עכשיו למצוא ליצחק קלה. שהולכים למצוא קלה, צריכים לעשות עליה רושם שאתה עשיר, או צריכים להחביא את העושר שלך. עכשיו אתה יוצא לפגישה. כיף, טוב לבוא עם המרצדס של אבא שלך, או שעדיף לבוא באיזה אוטובוס או מונית, או בבגדים פשוטים. מי שחכם, הוא בא כמה שיותר צנוע. הוא לא מספר אבא שלי מנכ״ל זה ומנכ״ל זה. למה? הוא 3-4 פגישות יוצא עם הבחורה, ורואים באמת, הוא עצמו מוצא חן בעיניה. אחרי שהיא כבר, איך אומרים, ביד שלו, אז הוא יכול לספר לה על כל העושר וכל זה. כי הוא יודע שהיא לא באה אליו בגלל הכסף. אבל אם הוא טיפש, ישר הולך עושה רעש, צלצולים, מביא שעון של 50 אלף דולר, מכונית של 200 אלף דולר, זה מראה שאין לו ביטחון עצמי, הוא לא בוטח בעצמו שהוא שווה משהו, אז היא הולכת על הכסף שלו. ואני פעם אמרתי לאחד כזה, בשביל מה אתה הולך לפגישה? הוא אומר לי, מה אתה, what do you mean? אומר לי, מה אתה מתכוון? יש לי פגישה. אני אמרתי לו, לא, אני אמרתי לו, קח את האוטו שלי. תשאיר את האוטו שלך אצלי בחנייה, הוא בא אליי הביתה, ואני הסברתי לו איפה הפגישה, סידרנו לו פגישה. אמרתי לו, תיסע באוטו שלי, אל תיסע באוטו שלך, יש לו מרצדס של 200 אלף דולר שווה פה, תארך כמה בארץ, היא שווה כפול. אמרתי לו, עזוב את המרצדס הזאת פה, תיסע באוטו הפשוט הזה, היה לי זה אוטו פשוט, תיסע בו. אז הוא חייך כזה חיוך מבויש, כאילו אני אעלה על כזה אוטו. נסיע של 2 דקות. אמרתי לו, חכם, תהיה פיקח. אם אתה תבוא עם השעון הזה ועם כל הבשמים שלך וזה, ישר עם הכיס שלך. הוא לא הסכים. אז אמרתי לו, אתה יודע מה, אני מקומך לא מבזבז זמן. שלח את האוטו עם הנהג. כבר תבוא אליך, אל תדאג. אתה מחותן כבר. אתה מבין. כן? מה הנקודה? אין מה לעשות, אנשים רודפי בצע, רודפים המון. אז מה קרה? אליעזר בא, שם לה נזמים על הידיים, הצמידים, זה מראה לה את האושר שלו, בא מספר לאבא שלה ולאח שלה הרמאי, נבל הרמאי, לבן הרמי, רודף הבצע, כמה האדון שלו עשיר. מה זה? הפוך, צריך להגיד לו, תשמע, אנחנו באים עם משפחה צנועה, פשוטה, לא לדבר, אתה לא רוצה לשקר, אל תדבר. מה אתה בא מתרברב? זה כבר טעות ראשונה, אתה רואה, זה לא לומדים להלכה. ההלכה הפוך, צריך להיות צנועים, וכל האהבה שתלויה בדבר סופה להתבטל.
דבר נוסף, הוא עושה סימנים. אסור לפי ההלכה לעשות סימנים. זה איסור מתרי"ג מצוות, 365 איסורים יש בתורה, אחד מהם זה לא תנחשו. אסור לעשות ניחושים. אם אני אעבור את הכביש ויעבור חתול שחור, סימן שאני לא צריך ללכת לעבודה היום. זה סתם, זה מנהג הגויים, אסור לעשות כאלה דברים. אם אני אקבל טלפון עד שעה 9, זה סימן שהיום זה היום שלי. אם לא, אני לא הולך לעבוד היום. אם אני אגיד לו, אם המורה הזה הוא הבוחן, אז אני הולך למבחן. אם לא, כל אחד שונות, אם יקרה ככה, אם ירד גשם היום, זה סימן שאני צריך לקנות כרטיס בלוטו. אם תהיה שריפה, אם יעשה ככה, אם יראו היום טילים, כל אחד והניחושים שלו. אסור איזה, זה איסורים מהתורה. זה כמו לאכול חזיר. זה כמו לאכול חזיר. שמעתם מה אני אומר לכם? אם אדם אומר, אתה יודע מה, אם אני עכשיו יצא מהבית, אם אני אראה איזה חיה בשכונה, סימן שזה, איך אומרים, יום מנחוס. כן? מה זה, זה, להגיד כזה דבר, זה כמו שעכשיו אכלת חזיר. רק מה, תגיד עכשיו לאדם, תאכל חזיר, שתגעת, אני בחיים לא אגע בחזיר. כן? הוא אוכל במסעדה לא כשרה, שבישלו שם חזיר לפני שתי דקות במחוות. באותו שמן. זה כן. טיפש, מטופש. אבל חזיר תביא לו? לא, חזיר, השתגעת, מה? הסבתא שלי תתהפך בקברה, מה? אנחנו מרוקאים, אנחנו סורים, אנחנו טריפוליטאים, אנחנו פרסים, אין אצלנו כאלה דברים במשפחה. הוא עומד במסעדה סינית, רק בצהריים הפועלים שם בישלו שם חתול בתנור הזה. אני לא צוחק. כל המסעדות הלא כשרות פה מבשלים שם עכברים וחתולים, והם אוכלים את זה אחרי העבודה, באותם כלים שאתם אוכלים בהם, שאין לכם ברור. בחתולים וכלבים הם אוכלים, התאילנדים והסינים. ומבשלים את זה באותם תנועים, איפה חשבת שמבשלים את זה? מביאים מנגל מהבית באמצע מיין סטריט ועושים על האש? תוך המסעדה סוגרים. זה נגד החוק למכור חתולים פה. אני פעם עברתי בצ'יינטאון, ראיתי חתולים תלויים בזכוכית. בחלון, אמרתי, איך זה יכול להיות? כאלה עם הרגליים ככה. נגד החוק, צ'יינטאון זה כבר עולם של עצמם. שם הם מוכרים להם את זה שם. או נחשים ככה עגולים, ראיתם את הנחשים? קורטים להם את הראש, קושרים אותם עם חוטים, ככה שמים אותם על הגריל, על המנגל, נחש. זה מה שאוכלים. שלא לדבר על שהם אוכלים מוח של קוף חי עם כפית, חותכים לו את הקרקפת וזה. השם ירחם. אתם יודעים, הרבה פעמים אדם עושה ברכות השחר בבוקר, אומר, ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, שלא עשה אני גוי. אז על מי הוא חושב? על הסיני שאוכל תולעים ככה עם כף, על איזה שהקושי שעומד פה ברחוב במנהטן בשתיים בלילה, מבקש 50 סנט ככה, רועד, עומד לך, דופק לך בחלון. אבל באמת זה לא נכון. שאומרים, ברוך אתה, השם של עשה אני גוי, צריך לכוון על ביל גייטס, או על אובמה. או על קלינטון. למה? אלה בעדיי שטוב שלא עשה אני. זה לא צריך, זה כבר, זה גם הגויים ברכים. לא שלא עשה אני כמו זה שאוכל תולעי וזה שמנקש משות בהם בשתיים בלילה. זה גם אובמה בעצמו מברך את השם כל יום שהוא לא כזה גוי. זה פשוט. המעלה היא שאני היהודי הכי עני בעולם, הכי טיפש בעולם. איך אומרים? לא התברכתי כמעט בכלום, ואני פי מיליארד עולה על נשיא הכי גדול, או מלך הכי גדול של הגויים. זה תורה מפורשת, זה לא המצאות. כי עליי נאמר, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים, והגוי הזה עוד מיליארד שנה לא יהיה בן של הקדוש ברוך הוא. פסוקים מפורשים. בתורה לא כתוב רק היהודים העשירים בנים שלי, רק הרבנים, כולם בנים שלי. אפילו איציק עם הגיל והקוקו זה בן שלי. זה רק בן סורר שמורד בי ויורק עליי כל יום, כן? אבל זה עדיין בן שלי. נכון או לא? אבא עכשיו יש לו בן נרקומן, סוחר סמים, פורץ למכוניות, שתיים בלילה, המשטרה מטלפנים, הבן שלך עצור. הולך לשחרר אותו או לא? הולך, מביא $2,000 מזומן, שחרר אותו. עוד יומיים עוד פעם יקרה. אבל זה בן שלו, מה יכול לעשות? כן? בכל אופן, נחזור לעניין. אז אליעזר עכשיו עושה סימנים. אם היא תיתן לי לשתות ותיתן גם לגמלים, סימן שהיא צדיקה. ואם היא פרוצה, אם היא עובדת בבית בושת, אבל גם היא מגישה קפה ועוגות, חסר כאלה פרוצות שאתה בא אצלהם בבית, הם יפתחו לך שולחן של אברהם אבינו, בגלל שהיא הביאה לי קצת לאכול מרקים ועוגות ובשר וזה, אז בגלל זה עכשיו אני אתחתן אותה עם הבן שלי, מה?
תבוא לבתים של האנשים הכי שפלות בהיסטוריה, פותחות שולחן. מה, אז מה? מה יש בזה? מה? הביאו לך וויסקי, הביאו לך סושי. אז מה? אז עכשיו היא נתנה לגמלים לשתות. וואו, וואו, וואו. היא הולכת להיות האמא של עם ישראל. מה זה? שזה? אתה רואה שזה הכל פה נבואות. זה דברים, איך אומרים? אל תלמד מזה להיסטוריה. ככה לא משטחים. לא על ידי סימנים, ולא על ידי רושם, ולא על ידי כל הדברים האלה. חוץ מזה היא בכלל ילדה. יש מחלוקת בת כמה היא הייתה. בת 12, 10, 3, כל מיני דעות. יכול להיות שהייתה ילדה קטנה בכלל, לא ברור. אבל היא בטוח הייתה צעירה מאוד. יצחק היה בן 37 בזמן העקדה, בזמן החתונה הוא בן 40. אז הוא היה בן 40, היא הייתה בת 12. רק בגיל 12 אישה ראויה לבעילה. עד אז אין לה מחזור עדיין אפילו. ודאי שהיא לא יכולה להתעבר, וכשמתחתנים עם ילדות, צריך לחכות שהם יגיעו לגיל בגרות, ואז צריכים לשאול אותה אם היא מוכנה שהחתונה באמת תהיה, כי אז היא לא הייתה ברת דעת. ואם היא לא רוצה, זה נקרא ממענת. אבא יכול להשיא את ביתו מהתורה. אמא ואח זה רק מדרבנן, כדי למנוע אנדרלמוסיה. אבל כשמגיעה לגיל בגרות, אז היא יכולה, זה נקרא ממענת, זה במסכת יבמות, תראו שם במשניות. היא יכולה להגיד, לא רוצה אותה. מה, אתה תחליט לי לחיות עם זה כל החיים שלי? לא רוצה אותו. ואז זה מתבטל כאילו לא היה כלום. כן? אבל זה הנקודה. דרך אגב, תדעו לכם שבעם ישראל אף פעם לא חיתנו ילדים. מתי עשו את זה? שלא הייתה ברירה. למשל, המוסלמים היו באים חוטפים בנות יהודיות. חוטפים אותה, רואים בחורה יפה, ילדה, חוטף אותה לבת שלו. ומאסלמים אותם בכוח. אז מה היו עושים האנשים? נגיד מרוקו, טוניס, כל המקומות האלה. היו מחתנים אותם כילדות ועושים כתובה. כשהיו באים השודדים לשדוד אותם, היו מהם רצים, היי, נשואה כבר ישת איש. אפילו הרוצחים השפלים הערבים ממך שימם, שהיו רואים כתובה שישת איש, עוזבים אותם מיד. ככה היו עושים. לכן היה מקומות שהיו נוהגים לעשות את זה, אבל זה רק כדי להציל אותם מחטיפה. וידוע המעשה המפורסם עם סוליקה הקדושה, שמעתם את זה או לא? לא. לא שמעתם? זה למשל חור חזק בהשכלה. יהודי שלא מכיר את הסיפור של סוליקה הקדושה במרוקו. הייתה נערה יהודיה יפהפייה, והבן של המלך חשק בה. והתחילו לשדל אותה במתנות, בהתחלה, אתם יודעים, זה פרחים, פסמים, מתנות, מביא קרקרה. בהתחלה זה היה ככה, שום דבר לא עזר להם. בסוף אמרו לה, אין לך ברירה, הנסיך בחר בך, ואת חייבת להתאסלם. והיא אמרה, שום פנים ואופן, אין על מה לדבר, לקחו אותה, התחילו לענות אותה, עינויים, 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 היא לא נשברת. בסוף נתנו לה אולטימטום, אמרו לה, עד מחר את לא מתאסלמת, נקשור אותך לסוס, והפרש ירוץ ברחובות העיר, ולא לשכוח, אז לא הייתה רצפה כמו היום, אלא היה אבנים וקורקר וזכוכיות וכל מה שרק אפשר. המשכו אותך, עד שתמותי בייסורים, ולא לא נכנעה. ובאמת למחרת עמדו כל המוסלמים בצידי הדרך, קשרו לה את הידיים והתחילו לאט לאט בהתחלה ללכת, אחר כך לרוץ, ואז הוא התחיל לרוץ ככה במעגלים, והיא נקשרת ככה, אחרי איזה כמה דקות, שכבר כולה דם, אז היא צעקה, תעצור, תעצור. אז כולם סמכו, אמרו, הנה, הכרחנו אותה להתאסלם. אז היא אמרה, אני צריכה שתביאו לי סיכת ביטחון, היא אמרה. אמרו, סיכת ביטחון עכשיו? מה זה שייך עכשיו? היא עומדת למות עוד מעט. אז היו סקרנים, למה את צריכה סיכת ביטחון? היא לא מדבר, אני צריכה סיכת ביטחון דחוף. אמרו, תשמע, לא נתעסק איתה. תביא לה סיכת ביטחון, אולי תתאסלם. רצו להביא סיכת ביטחון, מה היא עשתה? החצאית שלה הייתה אפה ברוח, בזמן שגררו אותה. היא לא רצתה שירו לה את הרגליים. לקחה את הסיכת ביטחון, תקעה אותה בחצאית ותקעה אותה לברך בצד של הרי, תקעה את זה בבשר, סגרה את זה, אומרת, עכשיו אתה יכול לרוץ. ומשכו אותה עד שהיא מתה, ואחר כך קברו אותה במרוקו, ועד היום המוסלמים הולכים להתפלל בקבר שלה במרוקו. אם פעם תהיו במרוקו, תשאלו את כל מרוקאי שם, איפה הקבר של סוליקה הקדושה? יקחו אתכם לשם. כמו שיש כל מיני רבנים מרוקאים גדולים שקבורים שם במרוקו, ונותנים לקבר שלהם, זה אתרים היסטוריים, והם בעצמם הולכים להתפלל שם, זה פלא פלאים, המוסלמים שם. היא אחת מהם, תראו מה זה היה, כן? אז זה היו עושים קידושין לילדים כדי להציל אותם מכזה סוף, כן? בכל אופן, אנחנו רואים עכשיו דבר מאוד מעניין. יש עוד מקרה מוזר בתורה, מהו?
הייתכן עכשיו שאמא יהיה לה תאומים בבטן, אחד יהודי והשני נאצי? יש כזה דבר בעולם? שני התאומים נולדו מאותה אמא, או שניהם גויים או שניהם יהודים, אין אחד יהודי אחד גוי. מה כתוב פה בפרשה? שני לאומים ייפרדו ממאייך. שני יהודים, שני לאומים, מי הם? יעקב ועשיו. כתוב, הלכה, עשיו שונא ליעקב. הנאצים יצאו מעשיו, ואנחנו יצאנו מיעקב. והיטלר, היטלר, ראינו אותו, יש, זה מופיע בשיחות עם בראושינג. זה, יש איזה יומן, יומנים של שיחות שראינו אותו. והוא כותב ככה, שני מומים הטילה היהדות באנושות. אחד בגוף ואחד בנשמה. בגוף זה ברית מילה, ובנשמה זה מצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה בעולם זה אך ורק בינינו, בין הגרמנים לבין היהודים, וכל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. ככה הוא כתב, מילה במילה. עכשיו, יש כאן דבר מאוד מעניין. אתם יודעים, הקומוניסטים שהקימו את המדינה, מה שנקרא הציונים הקומוניסטים, יש ציונים דתיים ויש ציונים שונא דת. שניהם קוראים לעצמם ציונים, כי שניהם באו לארץ ישראל בגלל שכתוב בתורה ושבתם לציון, שיבת ציון וכו', אז לקחו מילה מהתורה. עכשיו, אלה הקומוניסטים חצופים. מה זה קומוניזם? אנטי-אל. אתה לא מאמין בבורא עולם, אתה לא מאמין באלוקים, אתה ודאי לא מאמין בתורה, כי אתה לא מאמין באלוקים, אז איך תאמין בתורה שהיא קדושה, כן? ואתה קורא לעצמך ציונים, חובבי ציון, כל מיני שמות יש להם, כן? איך אתה יכול להזכיר את המילה ציון, שזה מילה מהתורה על ירושלים, כן? זה לא מובן. זה כמו עכשיו נאצי שיקרא לעצמו, אני יודע מה, משה. ומה, מה זה השם הזה? שונא יהודים, קורא לעצמו משה, הסמל של היהדות, משה רבן, כן? או שהולך עם מגן דוד. מה, אתה משוגע, אתה נאצי, אתה סתם בלוף, אתה מזויף, כן? אז עכשיו, מה אני אומר לכם פה? אז הקומוניסטים שהקימו את המדינה, הקימו גם צבא. בהתחלה היה מחתרות, אחר כך נהיה צבא. אז הם עשו חוק שהם למדו אותו מהנאצים. לא יודע אם זה בכוונה או מטמטום, אני לא יודע. עד היום אני לא הבנתי אם זה בכוונה או לא בכוונה. מה הם אמרו? שמי שעשו לו ברית מילה, הפרופיל שלו יורד מ-100 ל-97. זאת אומרת, נולדת מושלם, ועכשיו עשו לך ברית, ירדת לפרופיל 97. זה הכי גבוה. אבל התורה אומרת הפוך, שאתה נולדת עם דפקט, ועכשיו, אחרי שעשו לך את הברית מילה, העלו אותך למדרגה של מושלם. כמו שעכשיו קנית חולצה בחנות, ונשאר החוט האחרון, לא גזרו אותו. שגוזרים, זה של המכונת אריגה, נכון? זה הורג את הסוודר, אז תמיד נשאר החוט האחרון, אז יש את הקאט הזה, שעוברים לסוודר הבא. עכשיו, אם לא חתכו נכון, אז נהיה איזה זנב כזה. עכשיו, האדם יש לו את הזנב הזה, ככה, יוצא מפה, ככה. הוא לא ילך עם זה ברחוב, זה הסוודר אין לו ערך. מתי הסוודר יהפך למושלם? שיורידו את החוט הזה, כן? נכון או לא? אז אותו דבר פה, כשברוך הוא אמר, האורלה... זה תומה על הבן אדם, אתה לא יהודי עם זה, אתה נקרא ערל, צריך להוריד את האורלה ואז אתה נהיה מושלם. אז מה הם אומרים? עשו לך ברית מילה, אתה פרופיל 96, זה הם למדו ממנו, זה מה שהוא אמר, היהדות הטילה שני מומים, מום אחד בגוף, והמום השני זה המצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. זאת אומרת, כל מה שכתוב ביהדות, דין ויש דיין, יש שכר, יש עונש, גן עדן, גיהנום, כל מה שאדם עושה עתיד אדם ליתן לחשבון, זה הכל המצאה של היהודים. עכשיו הנאצים, תגידו לי, מה היה האידיאולוגיה שלהם? הם האמינו בהשם או לא? מה אתם אומרים? נאצים האמינו בבורא עולם או לא? בטח שכן. אני אראה לכם ספרים מהספרייה שאשתי מביאה, שמראיינים אותה, ובליב אין גאד, בטח. חלק מהם גם היו נוצרים אדוקים. אז מה קרה פה? אלא הם ראו דבר אחד, הם ראו בטבע שהחזק בטבע שורד. הנמר אחרי הזברה, הזברה לא תנצח את הנמר אף פעם, הוא אחרי הכבשים, הזאב אחרי התרנגולים. זאת אומרת, יש בעולם גלגל ענק, יש 2 מיליון סוגים של בעלי חיים, והטבע זה מין שרשרת כזאת, כל אחד הוא מעל השני, וזה דבר מאוד מעניין איך זה עובד הכל, כולם תלויים בכולם ויש מדרגות. אז הם אמרו, אנחנו רואים חוק בבריאה, הבורא, חוק בבריאה. מה עשה הבורא?
החזק בטבע שורד, זה החוקים בטבע. מי שחזק שורד, האחרים מתים. רואים את זה כל הזמן. אז גם אצל בני אדם זה חייב להיות ככה, הם אמרו. לכן הם רצו להרוג את כל הנכים ואת כל הקושים, כי זה כאילו דפקט, יצאת הצבע כזה. רוב האנשים ככה ערים, יפים וזה, ופתאום יצאת ככה, אז זאת אומרת, אתה סוג ב', צריכים להרוג אותך. ואת כל ההומוסקסואלים, כאילו משהו אצלם לא בסדר, זה מעניין, זה אפילו הם הבינו. יש היום אנשים עם כיפה על הראש, בעד זכויות, זכויות לגאים. נגד התורה, נגד רצון השם, והוא שם כיפה על הראש. הבנתם מה הולך פה היום במדינה הזאת? אבל הם זה הבינו שזה משהו לא נורמלי. וכמובן להרוג את היהודים. עכשיו תשאל, בסדר, שחורים אנחנו מבינים מה ההיגיון. גבר עם גבר אנחנו מבינים את ההיגיון. נכים אנחנו מבינים את ההיגיון שלהם. הם אומרים, החזק בטבע שורד, אז יש להם איזה קו של היגיון, כן? אבל מה הם מצאו ביהודים? מה שיש לך של היהודי, יש לך כסף גם לא יש, יש לך צורה גם לא יש. דרך אגב, פעם אשתי ראתה לי תמונה שהם פרסמו. האדם המושלם, הארי, גזע הארי, והיהודי המכוער. מראים אחד ליד השני ואומרים, ככה האדם צריך להיות. מראים מהפרופיל, מראים, זה השלמות, זה הגזע הארי המובחר, והארי זה הארי-אן, הארי-אן. אז עכשיו אשתי אמרה לי, בוא תראה את האבסורד. הילד שהם בחרו, הנער שהם בחרו, יהודי טהור, אבא ואמא שלו יהודים. זה שהם לקחו כדמות הארית, היה יהודי. אבל איזה יהודי? יהודי חילוני. אם הוא היה חרדי, אז היה לו פאות, זקן, כיפה, משהו. סתם, לקחו איזה פרצוף, שנראה 100% גוי, ואמרו, הנה, זה הגוי המושלם. הוא בפועל היה יהודי בכלל. הבנתם מה הולך פה? טוב, נחזור לעניין, עשיו ויעקב, עשיו יצאו ממנו הנאצים, איך יודעים? כתוב עשיו הוא אדום, למה? יש שתי סיבות, א', הוא נולד אדמוני, צעיר, למה קוראים לו עשיו? כי הוא עשוי, הוא נולד עשוי, מלא שערות כבר. תינוק לא נולד עם כל כך הרבה שערות, כבר יש לו רעמה בלורית, כבר שם ג'ל בשיער, שעתיים הוא חי, עוד מעט יעשו לו קוקו, כן? וכולו אדום, לא עשו לו ברית. מי שאדום, אי אפשר לעשות לו ברית, הוא ימות משטף דם. אז הוא לא יכלו לעשות לו ברית. ולא רק זה גם עכשיו. כתוב שרבקה עוברת ליד כנסיות, הוא רוצה לצאת, של עבודה זרה. ושהיא עוברת ליד בתי מדרשות, אז יעקב רוצה לצאת. עכשיו, כבר נולדו, כן? נולדו עכשיו. אחד הוא גיבור צייד, עשיו הזה הוא גיבור צייד, עשוי ידיים ידי עשיו, ויעקב, כל יעקב הוא רוחני. הכל תפילות, לימוד, קדושה. שני סוגים, הפכים שונים לגמרי. זה כוחו בפיו, וזה כוחו בידיו. תרבות יוון, כל זה. כתוב, עשיו הוא אדום, זה כתוב בפרשה שלנו. עכשיו, מה כתוב? בגמרא כתוב ככה. כתוב ככה. אמר יעקב לפני ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע, זממו אל תפק. זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים לעולם, מחריבים כל העולם כולו. ואמר אמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה קטירי תגה איקה בגרמניה של אדום. תרגום, יעקב אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע להצליח במזימה שלו. יעקב ועשיו, שני אחים. עשיו הזה, אח שלי, עשיו, הוא גרמניה של אדום. איך הוא ידע? זה היה לפני 3,400 שנה, לא היה גרמניה לפני 200 ומשהו שנה. עד ביסמרק, לא היה גרמניה בכלל. איך יעקב ידע? הגמרא אומרת לך, זה גמרא מגילה עמוד וב. תסתכלו, גמרא עמוד 6, גמרא במסכת מגילה. זו גרמניה של אדום. ואחר כך הגמרא אומרת, אחד התנאים שלך לפני 2,000 שנה, רבי חמר, מה כתוב שמה? תלת מאה קטירי, תגה, 300 נסיכויות יש בגרמניה הזאת של אדום. תסתכלו באנציקלופדיה, תכנס לאנציקלופדיה העברית, תכניס בגרמניה, תסתכל בערך גרמניה, כתוב 300 הנסיכויות שהרכיבו את גרמניה לרפובליקה הגרמנית, שאמרו בקנאותם על עצמאות המסחר והכבידו על החוקים, וכל מיני, יש שם כל מיני תיאורים על מה שהיה בגרמניה. 300 נסיכויות, הגמרא אמרה לך לפני 2,000 שנה, מעשיו יהיו 300 שבטים ברברים. ואחר כך עשו את זה לרפובליקה הגרמנית, אחר כך זה נהיה גרמניה, ואחר כך הם יצאו והחריבו כמעט את כל העולם. כמו שהגמרא אמרה. אתה רואה שזה לא מידע אנושי, זה מידע אלוקי.
מה אני מספר לכם את כל זה עכשיו? אז אסב זה אדום. אז יעקב ואסב יצאו מאותו רחם. משה רבנו והיטלר יצאו מאותו אמא. מרבקה, שניהם. שניהם נכדים של רבקה. תחשבו מה הולך פה. אתה רואה, זה דבר שלעולם לא יכול להיות. זהו, זה קרה רק פעם אחת בהיסטוריה. לכן התורה נותנת לך מקרה מוזר כזה. עכשיו יש רק שאלה אחת ובזה נסיים. תגידו לי בבקשה, איך ייתכן שיצחק עולה תמימה שהקריב את עצמו על המזבח, אמר לאבא שלו, תקשור אותי טוב, בגיל 37, הוא לא היה חייב, הוא יגיד לאבא שלו, לך מה אתה, השתגעת? רוצה לשחוט אותי? אני לא רוצה לשחט, שחט את עצמך, מה אתה רוצה ממני, נכון? רוצה לחיות. יצחק אמר לאבא שלו, קשור אותי שאני לא יזוז בזמן השחיטה. היה קדוש, כן, יצחק. אז עכשיו אני שואל שאלה, מה, יצחק הוא עיוור? הוא לא רואה מה הולך? בסוף ימה הוא באמת נהיה עיוור. אבל עד שהוא נהיה עיוור, כתוב ויצחק אוהב את אסף כי צייד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. איך ייתכן כזה דבר? תאר לך עכשיו מצב, יש לך אבא, יש לו שני בנים. אחד הולך לישיבה כל יום, פאות, כיפה, קצת זקן גודל, לא נער, קם בשש בבוקר, הולך לישיבה, שלג, קור, חום, לא משנה, מתפלל שעה וחצי שחרית, כל יום מקווה, כל יום תורה, כותב ספר, משהו, עובר מאה במבחנים, צדיק, שבת זה שבת, איזה בן, מביא לאבא שלו עונג ענק. ויש לו בן פושטק, הגיל באוזן, קעקועים כל הגוף, זנב סוס, הג'ין שלו למטה, כל הישבן שלו בחוץ, מסתובב ככה עם חורים בג'ינס, 2-3 בלילה בפאבים, בזה, לוקח כדורים, סמים, 3 ימים ער, אחר כך שבוע יושן, לא עבד יום בחיים שלו, כל בית ספר שהיה הוא נזרק, ואבא אוהב את הפושטק הזה, והאמא אוהבת את הצדיק. מה יגידו על אבא כזה? אבא הזה לא יכול להיות שהוא צדיק. לא יכול להיות שהוא, איך יכול להיות? מה, הוא אוהב את הרשע? מי שאוהב את הרשע הוא רשע! לא יכול להיות שאחד יאהב את יוסי שריד ויהיה צדיק, או את אברהם בורג. לא יכול להיות כזה דבר. אין, מי שאוהב אותו הוא רשע יותר מנו. מי שאוהב את בן לדן הוא רוצח כמו בן לדן. אין משהו באמצע, רבותיי, אין משהו באמצע. אתה אוהב את היטלר, אתה היטלר. נו, אז אני שואל, אז מה אם הוא בן שלו? אברהם היה לו בן פרא אדם ישמעאל, שרה אמרה לו, זרוק אותו מהבית, שם אמר לו, היא צודקת, כל אשר תאמר לך שרה שמה בקולה, זרק אותו מהבית, נתן לו ממייה של מים וחתכת לחם, ביודעין שעוד יומיים הוא ימות. זרק אותו מהבית. וכאב לו, שרף לו הלב, כתוב מפורש בתורה שכאב לו עליו. אבל השם אמר, השם אמר, תפוח רקוב מוציאים מהסלסלה, אין ברירה, חותכים בבשר החי. אדם שיש לו נמק ברגל, מה עושים? משאירים את הנמק או שקורטים את הרגל? לא תקרו את הרגל, לא יהיה בן אדם עוד יומיים, כן? המסקנה היא ככה, רבותיי, צריכים לדעת פה דבר שהרבה לא שמים אליו לב. שעשיו, הוא לא רשע רגיל. כשאדם נהיה בגיל מסוים עיצב את דעתו והוא נהיה רשע, אז אומרים חבל, הוא היה צדיק עד גיל מסוים, בסוף הוא ירד מן הדרך. בסדר. עשיו כבר בבאים או רשע. זה דבר נדיר. בדרך כלל תינוקות עד גיל שנתיים לא רואים עליהם אם הם רשעים או צדיקים. אין כזה דבר, בן אדם בן יום הוא כבר רוצה ללכת למקום של עבודה זרה. זה לא רשע רגיל. יצחק רואה כבר איך שהם נולדים. אחד עושים לו ברית, השני אי אפשר לעשות לו ברית. אחד רצה לצאת במקום של בתי כנסת, של תורה, אחד רצה לצאת במקום של עבודה זרה. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא גלגל לו נשמה של רשע גדול. הוא רואה נשמה של צדיק ונשמה של רשע. עכשיו, מה התפקיד שלנו בתור הורים? אנחנו בסך הכל בייביסיטר. מה זה הורים? כל אחד חושב שהוא איזה רבי שמעון בר יוחאי, כן? אני צריך גדל את הילד, זה לא בידי, אני רק בייביסיטר, זה הקדוש ברוך הוא, זה אבא שלו. גלגלו לי עכשיו את הילד הזה, זה נשמה של איזה רשע גדול. תפקידי לנסות להוציא אותו מהרשות, לעזור לו לעשות תשובה. של מה גלגלו אותו? עכשיו אני, השם בחר בי שאני אגדל אותו, שאני שומר עליו, אבל הבחירה היא בידיו. אתה יכול ללמד אותו כל החיים תורה, בסוף הוא יצא רוצח. או הפוך, כן? אז עשיו ראה כבר שיש לו עסק עם רשע. איך מקרבים רשע? רק על ידי אהבה. אין משהו אחר. ולא רק זה גם.
הוא ראה שצייד בפיו, אז הוא כל הזמן מבקש ממנו שיכין לו אוכל. מה, יצחק צריך סטייקים? אתם מכירים, היום צדיק אחד בדור שלנו שיבקש פעם לאכול סטייק, אין כזה דבר בכל העולם. אין אף צדיק אמיתי בעולם שישאלו אותו, כבוד הרב, מה רוצה לארוחת צהריים? יגיד סטייק על האש. אין כזה דבר. תבוא לרב עובדיה, תגיד לו, כבוד הרב, מה רוצה? לא מדבר על שבת, שבת זה עניין לענק את השבת. אבל עכשיו, יום שלישי, כבוד הרב, מה רוצה לארוחת צהריים? מה שיש, יש, יש. הרב בן ציון אבא שלו אכל לחם טבול בקפה, שנים. מרוב שהיו עניים. כל היום קרקרה להם הבטן, לא אכפת להם היה. היה עונים, עניים מרודים היו. ויש איזה, שמעתי בזה דרשה, איזה מישהו שהיה תלמיד שלהם, בזמן שהם היו, שהוא אמר שהם היו לומדים, היו שומעים בישיבה את הבטן של כל התלמידים, כמו סימפוניה של מוצרט, מהקרקורי בטן. שלושה ימים לא היה מה לאכול. והיו כל הזמן הבטן מקרקרת, והיו כולם שקועים בלימוד, לא כמו היום, מסגן, זה, יושב עם פייפ, עושה תורה שהוא בא לאיזה שיעור, כן? בטלפון וכל רגע טקסט, ומסגן ככה על הפנים, ווינטלטור, וקורסה מאור, וגם עוד מעט יביא איזה מסאג'יסט, שלא בטעות יתעייף קצת מלרחון על הספר, כן? עולם אחר. אז יצחק ידע, אין דרך אחרת, הוא צייד, במה אני אדבר איתו? אני אגיד לו, דבר איתו על תורה? מה הוא יודע מתורה זה? דבר איתו על צייד, תעשי לי, אז היה פסח. אי אפשר להבין את התורה, הם לא יודעים את הסודות של התורה שלה, היה פסח. הוא אמר לו, לך תביא לי שני גדי עזים, למה? קורבן פסח. האבות קיימו את התורה. אז הוא אומר, לפחות אם הוא רשע, בוא נרתום אותו למעשה חסד, במשהו שהוא טוב. למשל, יש לפעמים אנשים מאוד מאוד רשעים, אבל יש להם אהבה אחת, נגיד, אוהבים לעזור לעניים, נגיד. אז ישר, בוא, יש תומכי שבת, בוא, ארגזים, אז הוא בא עם האוטו, עוזר, הוא מרגיש שהוא עושה משהו. יש אנשים אוהבים לבשל. הוא רשע, איך תכניס אותו לישיבה? תן לו עבודה, טבח בישיבה. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. יש אדם אוהב ספורט. הרבה פעמים אני הבאתי אנשים לישיבה, ראיתי את החולשה שלהם, קלטתי צ'קצ'ק, במה שהם אוהבים הבאתי אותם לישיבה. לא אמרתי להם ישיבה, תורה כל היום, לומדים, לובשים לבן, זה מה, מקום של חרדים, מה פתאום? הוא יברח, הוא לא יבוא. אמרתי לו, עצים, הכל אמת, לא שיקרתי אותו. יש עצים יפים, עצים, יש נחל, יש ברבורים, מקום פסטורלי, יום שישי משחקים כדורגל בפארק, הכל אמת. התמקדתי על מה שהוא אוהב. וזה מגורים נוח, לא צריכים ללכת ברגל. כל מה שיכולתי להגיד לו, אוכל, לא מהעולם הזה, איזה מאכלים, זה. הוא שמע ככה, אומר, אני משלם פה שכר דירה, כל הארוחה פה עולה לי הון פה במנהטן, כל הצבים ואין עבודות ואני בקושי חי. מה יכול להיות אותו מזה? יתנו לי חדר, אמרתי, יש חבר'ה עם גיטרה, מנגנים, יש שש בש, יש זה. כל מה שיכולתי להגיד שהוא אהב, אז הוא אומר, בוא נעשה קטנה. היום הוא רב גדול. אותו דבר שבאתי לאמריקה, בהתחלה התחלתי להיות סוכן מחירות, אחרי איזה שנה שהייתי פה. עכשיו אני הייתי סוכן מחירות של בנק, ואני בכלל לא יודע אפילו מה החוזה של הבנק אומר, בגלל שהכל היה באנגלית קשה מאוד, אנגלית טכנית מאוד קשה. לדבר שפת רחוב ידעתי, קצת, כן, אבל בצורה כזאת שאני אקרא חוזים כאלה מסובכים, היום 95% מהאמריקאים לא מבינים את החוזים האלה. הקליינט הראשון שלי היה איזה שחור אחד מג'מייקה, שיש לו חברה לשיפוצים, והמשרד שלו בבית. ואני באתי אליו, עכשיו אני אומר לעצמי, תראה איזה בושות הולך להיות פה. נסיים בסיפור הזה. תראה איזה בושות הולך להיות פה. אני לא יודע בכלל איפה חותמים אפילו. כלום. עכשיו, נגיד שהגוי הזה השתכנע, והוא רוצה לחתום את החוזים. הוא יגיד לי, איפה חותמים? אני לא יודע איפה לחתום. לא יודע איפה לחתום. יש כל כך הרבה ניירות. אני אומר לעצמי, עכשיו איזה בושות יהיה וזה. אז אני חושב לעצמי, איך אני עכשיו אגרום שהשחור הזה יהפך למורה שלי? שהוא יסביר לי, הרי הוא אמריקאי, הוא קורא אנגלית טוב וזה. אמרתי, מה שחור אוהב פה באמריקה? מה אוהב שחור? שחור, אתה בא עכשיו, מכיר איזה קושי. מה אוהב? לא, אוהב NBA, בסקטבול. עכשיו אמרתי לו, ראית את המשחק? איזה משחק? מייקל ג'ורדן, זה, פא, איזה סל, ראית? יא, מן! התעורר לחיים! חצי שעה אנחנו מדברים על כדורסל. אני בכלל, הראש שלי זה על המחירה. מה מעניין אותי עכשיו הכדורסל? איך אומרים?
בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, אוהב כדורסל, נתתי לו כדורסל, התלהבנו, נהיינו, איך אומרים, סחבקים. עכשיו כבר לא נעים לו מני. אני כבר חצי שעה אצלו בבית, כבר שותים, הביא לי מים, זה שותי. אז אני אומר לו, תשמע, אני יכול להגיד לך משהו, אתה המחירה הראשונה שלי. הוא אומר, או, באמת, מה אתה אומר? אני אומר, אני אפילו לא יודע איפה חותמים. אומר, אל תדאג, 4 שעות נתן לי הדרכה. one on one, אחד על אחד. כאן, אתה רואה, אתה צריך לחתום פה, אתה צריך לדאוג שזה יעבור לכל העתקים, זה אתה נותן ללקוח, זה לעצמך וזה לבנק. אתה רואה, 3. הכל הוא לימד אותי. שבועיים אני בקורס, לא הבנתי מילה. כשאני הייתי בקורס, תשמעו טוב מה היה שם. כשאני באתי לשם, תראו, זה עכשיו אני אגלה לכם סודות, זה עוד מוקלט גם. אני הייתי בן 21, גמרתי צבא, באתי לכאן. שנה ראשונה עבדתי בבייגל סטור, עבודות מזדמנות, ככה, במאפיות וזה. אחר כך הייתה לי תאונה, הראש שלי אף מהשמשה, נשבר לי האף, אףתי ככה לשמשה, באמצע הלילה, ואז כבר הייתי 3 שבועות אחרי ניתוח, בית חולים וזה, אז פיתרו אותי מהעבודה, גם ככה לא הייתי חוקי. עכשיו אחרי 3 שבועות אני מחפש עבודה, אין עבודות. ראיתי איזה מודעה, $1,500 לשבוע הכנסה מובטחת. אמרתי, מה, אני כל החודש עובד לא מרוויח את זה פה במאפייה. סתם, נסעתי למנהטן, $8 בכיס. אז $8 היה כמו $20 היום, כן? נסעתי לשם, וזה פה. הגעתי לשם, אני רואה איזה 50 אנשים, חליפות, עניבות, תיקים, טבעות, בוגרים, כולם לבושים, ואני בא עם ג'ינס, חולצה ככה, טריקו. הכי צעיר גם הייתי שם. אמרתי, נראה לי שאכלתי אותה חזק, שילבתי איזה $10 לרכבת לבוא, הייתי גר בלוגיילד, עד שהגעתי למנהטן, 1.5 שעה נסיעה, סתם באתי. כי לא הבנתי את המודעה, תבינו, אם הייתי מבין את המודעה, בחיים לא הייתי הולך לשם. היית לך משהו? באתי לשם, פתאום אני קולט אחד חסיד, עם הכובע, אתם מכירים את הכובע המרכיז הזאת, של החסידים, ככה, כמו חסקה. אמרתי, בוא אני אדבק בחסיד הזה. נדבקתי אליו, התחלתי לדבר איתו, עכשיו בכלל זה סאטמר, הם לא אוהבים שמדברים איתם עברית. ריחם עליי, ראה שאני לא מבין הרבה מהחיים שלי, התחל לדבר איתי ככה. אמרתי לו, מה זה העבודה פה? הוא אומר לי, זה צריך פה להיות סוכן של בנק, סוכן מחירות של בנק. אני אומר לו, מה מוכרים? הוא אומר, צריכים לקחת לקוחות, לחבר אותם לבנק, ומקבלים אחוזים מזה, מכל הפעולות שהם יעשו, אשראי, זה, פה. אמרתי לו, נשמע טוב. עכשיו, בכלל אתה צריך להיות חוקי, אתה צריך להיות אמריקאי, אוניברסיטה וזה, וישראלי ככה וזה. אז נרשמים בשמות, אז פתאום קוראים את השם שלי, אז אני נכנס, אני רואה איזה אמריקאי עם שפם ופאה, ככה, לא רואה שצריך חליפה של $2,000, אחד גוי, פיל קוראים לו, לא, תראו, זה מדובר לפני 22 שנה, זה כמו היה שזה היה אתמול, כי אז עוד לא היה לי את השכל לראות את הניסים, אבל הניסים היו האלה, אפשר לכתוב עליהם ספר. אני נכנס לחדר, הוא מסתכל עליי, הוא שואל אותי, אתה הנער השליח? הבאת את הפיצה שהזמנו? הוא אומר לי, רואה אותי לבוש ככה, כולם חליפות וזה, ועוד כזה צעיר. לא האמין שבאתי לרעיון עבודה. אמרתי לו, לא, באתי בקשר לעבודה. התחיל לצחוק לי בפנים. צוחק לי ככה בפנים. הוא אומר לי, you sure, you came to the right place? אני אומר לו, אה, למה, מה הבעיה? אומר לי, תשמע, חביבי, זה לא בשבילך. זה לא עבודה בשבילך. זה עבודה רצינית, בנק, זה. אתה בכלל מדבר, כותב אנגלית, קורא אנגלית? אמרתי לו, כן. אומר לי, תשמע, תראה, אני עושה לך טובה. אני לא רוצה לבזבז לך את הזמן. יש עכשיו קורס ומבחנים וזה, זה לא בשבילך. איפה למדת? זוכר לשאול אותי שאלות. בסוף ראיתי שהוא, איך אומרים, גחך עליי. הקדוש ברוך הוא נתן לי איזה רגע של הברקה. דפקתי לו על השולחן, אמרתי לו, שמע רגע טוב, אמרתי לו. מה שאני כבר עשיתי בחיים שלי, אתה, כל החיים שלך לא תעשה. מסתכל עליי ככה, אומר לי, מה עשית? אמרתי, אני עכשיו גמרתי את הצבא הישראלי, הייתי בטייסת. כל מטוס F-16 שעולה לשמיים זה $50 מיליון, 10 פעמים ביום, לא עולה לשמיים בלי חתימה שלי. אתה יודע, אני אחראי על כל מערכת החימוש. אתה פעם בחיים שלך חתמת על $500 מיליון רכוש ביום? אומר לי, you got the judge. כאלה אנשים אני צריך. תראה איך הקשבח הוא מסובב את כל העניין. הכניס אותי לקורס.
נכנסתי לקורס, בלי נבחנים, בלי כלום, לא קורות עבודה, לא איפה למדתי, לא שאל אותי אם אני חוקי בכלל. אני עכשיו בא לקורס, אני יושב ליד החסיד, ברנרד קוראים לו, תשמעו טוב, הברנרד הזה, אני יושב לידו, אני לא מבין מילה מהקורס. הוא אומר, מרצ'ן, זה אוטוריזיישן, אני לא מבין כלום. אני יושב 3-4 ימים, מספרים על הלוח, מביאים דוגמאות, קלסרים, אני יושב ואומר, איזה טיפש, אני סתם שורף את הזמן. והוא, המסכן הזה, החסיד, לא נעים לו מני, הוא בעל חסד, הוא מסביר לי בהפסקות מה הולך. בקיצור, אחרי כל הקורס, התחילו לבחון את האנשים, הוא כבר פחד מני. לא שאל אותי אף שאלה. מה, נותן לי כזה, אומר לי, מזל טוב, התקבלת. טוב, התחלתי לעבוד, וככה התחיל. באתי לשחור הזה, הוא עזר לי, אחר כך הלכתי לאיזה אודי גם, וככה התחלתי להתגלגל, והשם עזר, ואחרי כמה שנים, אני הולך במנהטן, 20 מיליון איש הולכים ברחוב, פתאום אני פוגש את החסיד במעבר חצייה, ברנרד, מה איתך, איפה אתה? אומר לי, לא קיבלו אותי לעבודה, אומר לי. אני אומר, איך יכול להיות? אתה הכל לימדת אותי, אומר, אני הייתי שליח בשבילך. כל זה הקדוש ברוך הוא עשה כדי שאני אלמד אנגלית. הוא יכול לעשות לי גם להרוויח כסף בעבודות אחרות, לא צריך ללכת עם חליפה ועניבה. הוא רוצה להראות לי את העולם הזה, מה זה עסקים, מה זה מנהטן, שאני אלמד, לא יהיה לי ברירה, הייתי חייב ללמוד אנגלית, כי אני כל היום מדבר באנגלית עם אנשים, בא לפגישות, שאני אלמד אנגלית, כי הוא כבר ראה יום אחד אני אהיה דרשן באנגלית, אם אני לא אלמד אנגלית כמו שצריך, לא אוכל לדבר במקומות שאני מדבר היום. הבנתם איך הקדוש ברוך הוא מכין תרופה למכה? הכל בהשגחה, רק אדם עיוור. איך אז לא ראיתי את מה שהיום זה כל כך ברור? זה מה שאני אומר, תנית, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, אתה מתפטר מהתומה שבך, אתה מתחיל לראות. זה מה שהחזון איש כותב, שעד שאדם לא מתנתק מתאהבות החומר, תאהבות העולם הזה, הוא לא רואה את העולם בעיניים בהירות. רק שהוא מתחיל להתנתק מהתאווה הזאת של נשים וכסף ואוכל וכבוד וכל הדברים האלה, לאט לאט הוא משתחרר מהשטן ומהחניקה שלו, אז הוא מתחיל לראות את האמת של החיים. אז הוא גם מתחיל ליהנות מהחיים. הוא כבר לא חי בתחרות, לא ברדיפה, אין עוגמת נפש, אין את כל זה. הכל יודעים שזה הכל מת השם. מה יש לי להרוג את עצמי? לא עובד 10 עבודות, לא גונב, לא מרמה, לא שודד, לא מצייר אנשים. למה? הכל במילא לא יישאר בידי. כל החיים משתנים. וגם האמונה, תדעו לכם, איש באמונה, לא כתוב איש באמונה תוכל, כתוב צדיק באמונה תוכל. זה הנביא חבקוק, חבקוק. חילונים סילפו את זה, עשו את זה איש באמונה תוכל. כתוב צדיק באמונה תוכל. שומעים? למה? בזכות הצדיקות שלך אתה חי. האמונה, אמונה, זה אמונה בהשם, היא מביאה לך חיים, היא מביאה לך פרנסה, היא מביאה לך הכל. בהרבה יותר קלות מה שאתה חושב. תדעו לכם, אדם יעבוד על האמונה והביטחון, גם היום יש עכשיו מלחמה בארץ, כבר שלחה לי איזה אחת אימייל, גרנו במיאמי, בעלי ואני, עשינו עלייה לפני שנה לארץ, נוחתים עלינו עכשיו טילים בנתיבות, אופקים, לא יודע איפה זה שם, כל יום טילים, הילדים משוגעים כבר, אין בית ספר, אין לנו רגע של מנוחה, אנחנו שוקלים לחזור למיאמי. שאלתי רב גדול היום, אם מותר לי להגיד להם לעזוב את ארץ הקודש, בגלל שזה מקום של סכנה. אני, היה פשוט לי שכן. אמרתי, בוא נשמע דעה של אדם גדול. אז הוא אמר לי, תלוי באנשים. כמו כל דבר בתורה. אם בן אדם הוא בעל אמונה חזקה בהשם, אפילו שיש סכנה וזה, הוא יכול להישאר בארץ הקודש למרות הטילים. ומי שאין לו אמונה והוא פוחד מהטילים, הוא יכול לעזוב את הארץ, ואין לו עבירה. מקום של סכנה, מותר לברוח. מי שיש לו אמון, אותו פרנסה. אדם שואל אותך כמה שעות לעבוד, כמה שעות ללמוד, תלוי מי אתה. אתה בא, תשובה מתחיל ואתה עוד אין לך אמונה בהשם, תעבוד הרבה. אין ברירה, אתה מאמין בכוחי ועוצם ידי, אתה עוד לא מאמין בהשם. אחרי כמה שנים שתלמד תורה, תראה שבאמת הכל בא מהשם, אתה לא עושה כלום. אז כמה, אם אני במילא לא עושה כלום, למה לי להתעייף סתם? תוכן מים, הכל בא מת השם. פתאום אתה משתחרר אני ואני אעשה וכוחי והכישרון שלי ואני אלמד וישקיע באוניברסיטה. אתה משתחרר מכל זה, השם עושה משלך הכל. שני אנשים יכולים להרוויח. תראי, סיפרתי לכם פעם משל מאוד יפה על זה. וזה אני אחד, כבר היה גובע מרעב, ראה מזוזה באיזה וילה, דופק בדלת, נכנס, אז הוא אומר לזה, תן לי לאכול, אני מת, רעב. אומר לו, עשיר, אין שום בעיה, אני אתן לך ארוחת מלכים, מלכים. רק
אתה צריך לעבוד שעתיים אצלי בגראז' לנקות את כל הלכלוך, לסדר את המדפים, ואז תקבל ארוחה. אני לא נותן בחינם. אני אין לו ברירה, אומר, טוב, אני אסבוד שעתיים, לפחות אני אקבל ארוחת מלאכים, שנים לא אכלתי ארוחה. עבד, עבד, הרג את עצמו, אחרי שעתיים הוא בא להשאיר, או הנה, תראה, זה יופי, הכל בית מרקחת. אומר, אין בעיה, אתה רואה את הבית הזה ממול, תעבור לשם, הארוחה כבר, השולחן ארוך, הכל מסודר, תאכל כמה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, אל תתבייש. אני עובר, הוא נכנס, שופות, בשרים, פירות, שתגע, אוכל, זלל, מרוב שהוא זלל, כמעט מת. נכנס בכיסים, בגרביים, הוא כבר עומד לצאת, פתאום מישהו מלמעלה אומר, תראה איזה כפוי טובה. אכל, אכל, אכל כמו חזיר, אפילו תודה לא אמר, והוא כבר עומד ללכת. מסתכל עליו, אני, אומר לו, אני כפוי טובה? למה, מה עשית בשבילי? ואני שילמתי על הארוחה הזאת, מה, זה לא בחינם, עבדתי כמו חמור. אומר לו, אתה שילמת? אם פעם ראשונה בחיים שלי רואה אותך בכלל. אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לו, זה בית תמחוי פה. כל מי שאני, הוא בא אוכל פה. אומר, אז מה, אני עבדתי ממול. או, גם עליך הוא עבד. אומר לו, גם עליך הוא עבד? כל מי שהוא תופס, מסכן, הוא עובד עליו, מנצל אותו ושולח אותו לאכול פה. זה המשל, מה הנמשל? העולם הזה הוא בית תמחוי. השם מאכיל את כל מי שצריך לאכול. אפילו בעלי חיים. יהודים, גויים, כולם. עכשיו, אדם, יש לו שני דרכים לקבל את הארוחה. אחד, להיכנס לבית תמחוי, לשבת ולאכול, או אחד, ללכת קודם כל לעבוד, ואז הוא מקבל את מה שבמילא מגיע לו. זה המשל, זה הנמשל. יש כאלה, צריכים להרוויח $10,000 בחודש, במילא, כי השם ככה רוצה, כי זה הכסף שהוא נותן להם לתיקון שלהם. אבל הם לא מאמינים בהשם, מאמינים בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כן? הולכים, עובדים, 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 $10,000 שר. יש אחד, למד כמה שנים, הבין שהכל מת השם, ריבונו של עולם, מתפלל קצת בבוקר לפרנסה, ומתחילים הניסים, רק פה, שם, זה, כל מיני ניסים הוא חי, בניסי ניסים. ויש כאלה אנשים שחיים בניסים שאתם לא מאמינים. הוא כבר מזמן הבין שזה הכל ניסים. ומה הראיה? זה פסוקים מפורשים בתורה, זה לא איזה דברי חסידות עכשיו. הקדוש ברוך הוא אמר, אל תדאגו, אני נותן לכם כל יום מן מן השמיים לאכול, אל תשאירו למחר. לא לחסוך, אל תדאגו על מחר, אני אכיל אתכם כל החיים. מה עשו? חלק שמו למחר, בצנצנות, הכל הביש. והיה רום תולעים ויבש. אלה שבטחו בהשם, אכלו כמו שצריך. אלה שלא, שמו חצי למחר, נהיה תולעים. מי הרוויח? זה שבטח בהשם, גם אכל כפול. וגם לא היה לו את העוגמת נפש לזרוק את זה לפח. ואלה שלא, וזה היום מה שקורה בדיוק לכל העשירים, תדעו לכם. יש אלפים של מיליארדרים ומיליונרים פה, יהודים. אחד אחד נופל עכשיו. הייתי בבלגיה, באו לי כמה יהלומנים, אומרים, אל תשאל איך הסתבכנו. כל הכספים שעשינו מזומנים, שמנו בחשבונות בשוויץ, עכשיו בארצות הברית, המס הכנסה, IRS, הכריחו את הבנקים בשוויץ למצור את כל השמות של כל החשבונות בנק למי שיש לו חשבונות בשוויץ. כמעט כולם יהודים, 99% מהרשימה יהודים, כל אחד 100 מיליון, 50 מיליון, ולא רק בשוויץ, גם בישראל עכשיו. עכשיו אתה הולך לפתוח חשבון בנק בארצות הברית, הם יודעים שאתה אמריקאי, יש לך אזרחות אמריקאית, מחתימים אותך על מס הכנסה של ה-IRS, של ארצות הברית, בישראל. האמריקה השתלטו על העולם מבחינת מס. אי אפשר להוציא כספים מפה ולשים אותם בחשבונות חוץ, בלי שהבנקים יסגירו אותך. עד לא מזמן, היית בא לבנק בשוויץ, מי יש לו פה מאמריקה חשבונות? לא היו אומרים. הם אמרו להם, אם אתם לא נותנים לנו את השמות, לא תוכלו לעשות ביזנס יותר באמריקה, נכניס אתכם לרשימה השחורה כמו את איראן, סנקציות. יגמרו אותם, אין להם ברירה. הם נתנו את כל השמות. עכשיו עוברים יהודי יהודי. זה שם 500 מיליון בצד, מעקלים לו את הכל. רק לפני 3 שבועות קיבלתי טלפון מאיזה פרסייה צדיקה, היא אומרת, אני אגיד לך את האמת, אני מתביישת להגיד לך למה אני מטלפנת. אמרתי לה, מה? היא אומרת, אח שלי, עכשיו תפסו אותו, באו לו עם באץ' של IRS רציני, באים כבר עם טאג, זה כבר מעצר אותו, תפסו שיש לו $50 מיליון בבנק לאומי בארץ. אני לא ידעתי שאחי כזה עשיר. כל השנים הוא עשה את עצמו בקושי שהוא חי. 50 מיליון דולר החרימו לו. כל החיים הוא חסך,
עכשיו הוא חזר בתשובה, לא מתבייש, בגיל 60 ומה, 50 מיליון דולר לקחו לו. שומעים? עכשיו הייתי צריך לשלוח לו 20 מזוזות ותפילין, ופתאום הוא מתעניין בהרצאות פתאום. 50 מיליון דולר, ואחותו, מה זה צדקת? אם לה היה 50 מיליון, היינו עושים מיליון בעלי תשובה השנה, אני והיא. היא הייתה נותנת 49 מזה. שרה אימנו, הבחורה הזאת. צדיקה, משהו, לב, אפשר, לא מוצאים כאלה לבבות. בחורה פרסייה, צדיקה כזאת, אני אומר לכם, עוד לא מצאתי איזה לב יש לה. כל היום שומעת הרצאות, כל היום מחלקת דיסקים לאנשים, כל היום מתחננת לאנשים לשמוע, משהו מדהים. בקיצור, מה? אומרת, לא ידעתי שאחי כזה מיליארדר, מיליונר. שם נודע לי. ותופסים את כולם. כל מה שהם חסכו, בא בסוף השם לוקח הכל, לא חבל. עכשיו תחשוב. הרי האדם הזה, על מה הכי הרבה אוכל את הלב? אומר, לפחות אם הייתי נותן צדקות, אז את הצדקות לא היו לוקחים לי. עכשיו היה לי איזה 100-200 מיליון מצוות נוספות לחשבון. עכשיו אין לי לא זה ולא זה. זה מה שקורה בסוף. היום הראה לי מישהו בבית הכנסת, איזה עשיר אחד, אני רואה שהוא שליח ציבור, אבל הוא היה עם הגב אליי, לא ראיתי שהוא כבר גידל זקן. אין לו זקן, עשיר אחד. אומר לי החבר שלי, שמעת מה קרה לו? אני אומר לו, מה קרה? הוא נסע עם אשתו לארץ לפני שבועיים, הגיעו לשדה תעופה, הלכה כמה צעדים, קיבלה התקף לב ומתה. בת 56-7, צעירה. אומר, איך נחתו בארץ? הוא לא הספיק 10 דקות להיות בארץ, יצאו על שדות, קיבלה התקף לב, מתה. עכשיו הוא אבל, זקן וזה. כל הכספים שחסכו, ברגע אחד פתאום עולה לשמיים, מראים לה, את רואה, 20 מיליון פה, 10 מיליון שם, 50 מיליון שם, הכל הלך. עכשיו אומרים לה, או לבעלה, לעתיד לבוא, מה יכולתם לעשות? יכולתם לעשות ככה וככה וככה, אז עכשיו אומרים, כן, למה לא עשינו? העשירים הם המסכנים הכי גדולים ביום שהם מתים. שהם רואים מה הם יכלו לעשות, ובסוף הלך הכסף, גם הלך הכסף לממשלת ארצות הברית, וגם בסוף אין להם כלום. אלה המסכנים האמיתיים. מילא, מי שהיה לו שכל לחפזר, לקחת לתת צדקות, אז משהו עוד ניצל. כן? או לפחות נהנה, אכל, שתה, גר בבית נורמלי, נסע במכונית נורמלי, עזר לילדים שלו, כל משהו כבר עזר, לא יכולים הממשלה לקחת. אפילו הגנב הכי גדול, קנה לבן שלו בית, זהו, זה השם של הבן שלו, זה החוק. לא יכולים לקחת. אבל שנייה לפני שעבר הכסף, מחרימים אותו. קנית לו בית 10 מיליון דולר, יודעים שזה מדוף, מדוף, הבנים שלו גרים בווילות, לא יכולים לקחת אותם. זה על שמם. זהו זה. אפילו אשתו, במקומות, למשל פלורידה. מכיר אחד שתפסו אותו FBI, יש לו בית בפלורידה של 1.8 מיליון, 2 מיליון דולר כמעט, לא יכולים לגעת שם בבית. זה עוד הבית על שמו, כי זה החוק של פלורידה, בתים לא מעכלים, הממשלה. יש כל מדינה והחוקים שלה. אבל מה שכבר נתת ניצל, ומה שלא, איך אומרים, נשארת קרח מפה ומפה. נראה אתכם בעזרת השם יום שני, אבל ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.